אהלן, אז אני שמח לראות שכולכם באתם. הבאנו לכם היום שני סשנים מעניינים. ליאור חגה יספר על איך משתמשים בטאבולה בקסנדרה לעשות שפל עבור ג'ובים בספארק. ואבישי שלום יזכיר לנו איך התורים שלנו עובדים ויכנס לקינג תיאורי. כמובן אתם מוזמנים להציע סשנים בעצמכם בהמשך, נשלח בצ'אט מדי פעם לינק. Shall we? Okay. שומעים? כן. מעולה. אז שלום לכולם. אני אעשה share לסקרין. שלום. אוקיי. רק נמזער פה דברים. ונתחיל. אז אני ליאור, אני מטאבולה כמובן. חבר בדאטה פלטפורם גרופ באינפרסטרקצ'רס אנג'ינירינג, והיום כמו שרן אמר נספר קצת על איך התמודדנו עם שפלים מאוד כבדים בספארק. אז קצת על טאבולה, אתם בוודאי נתקלתם בנו, אנחנו מגישים המלצות תוכן באתרי תוכן פאבלישרס. ברגע שיוזר בעצם מגיע לאתר של פאבלישר וצופה באיזושהי כתבה, אז אנחנו מגישים לו המלצות. אנחנו משרתים סדר גודל של 1.5 מיליארד יוניק יוזר בחודש, 3 מיליארד פייג'וויז ביום, ושרתי הסרווינג שלנו בעצם מעבירים אחורה לבקאנד סדר גודל של 100 טראבייט של דאטה ליום. בקליק אנחנו מגיעים ל 500,000 ריקווסטים לשנייה. הלקוחות שלנו הם כאמור הפאבלישרס, ומצד שני האדברטייזרס, זאת אומרת יוזר כשהוא נכנס לאתר של פאבלישר, הוא יכול לקבל המלצות אורגניות שמובילות אותו לכתבות אחרות בתוך אותו פאבלישר, יכול להגיע גם לאתרים של מפרסמים דרך המלצות ממומנות, ושם ייתכן שהוא יבצע איזושהי רכישה או יירשם לניוזלטר ובעצם יתבצע קונברג'ן. שני הדברים האלה, אנגייג'מנט ורבניו, זה דברים שמעניינים את הפאבלישר שלנו, חלקם יותר מוכוונים אנגייג'מנט, חלקם יותר רבניו, בדרך כלל זה איזשהו תמהיל. אז קצת על איך הפייפ שלנו נראה. אז יש לנו 7 דאטה סנטרס פרוסים ברחבי העולם, דאטה סנטרים שלנו עם מכונות און פרמיס. כשיוזר נכנס לאתר, בעצם יוצאת בקשה אלינו לשרתי הסרווינג להמלצות. שרתי הסרווינג לוקחים את כל מה שלוקחים בחשבון, את הקונטקסט של הכתבה, את מה שאנחנו יודעים על היוזרים, יודעים עליו משהו, את הגיאו-לוקיישן ועוד שלל דברים, מייצרים בעצם רשימת המלצות ומחזירים חזרה לקליינט, ואז בעצם ההמלצות מתרנדרות, ומאותו רגע ואילך גם נשלחים איבנטים ברגע שההמלצות רונדרו, או היה ויזיבל, היה קליק על איזושהי המלצה, נשלחים איבנטים לאיבנט לוגרס, כל הדאטה גם מהסרווינג, וגם מה-Event Loggers בעצם נשלח לשרתי קפקא באותו local data center. אוקיי, כאמור יש לנו 7 data centers, סדר גודל של 1,000 שרתי serving. כמובן ככל שהיוזר הוא engaged בתוך האתר, אז יש בקשות לעוד המלצות, ובעצם יש איזשהו journey של היוזר בתוך האתר שיעניין אותנו בהמשך. משם בעצם הדאטה נאסף לקפקא קלאסטר מרכזי בבקאנד שלנו בישראל. כמובן הדאטה יכול לסבול מעיכובים, בין אם זה כתוצאה מפאקט לוס או איזשהו ISP סורר שנמצא באמצע, וגם הדאטה הזה מגיע באופן לא מאורגן, זאת אומרת יוזר כשהוא נמצא, שוהה באתר של פאבלישר כלשהו, הבקשות שלו מגיעות לשרתים שונים, אין איזשהו צ'אנק אחד של דאטה שמחזיק את כל הג'רני של אותו יוזר באתר, והסשן הזה יכול, או הג'רני הזה יכול להימשך
דקה, שתיים, עשרים, שעה או יותר, כמובן יכול להיות לאורך זמן, וכל הדאטה הזה בסופו של דבר מגיע אלינו לבקאנד. משם יש לנו איזשהו סרוויס ספרקאי, שבעצם קורא את הדאטה, מארגן אותו ל-user sessions, תכף נדבר קצת על המונח הזה, ושומר את הדאטה לפרקי פיילס ב-HDFS, כשמשם יש בעצם את ה-downstream job שלנו, בעצם גם לצורכי בילינג, גם ריפורטינג, אדו קוויריינג ואנליסיס, וגם תהליכים שמזינים את המערכת חזרה, כמו דיפ לרנינג, שבסופו של דבר התוצרים שלהם מגיעים חזרה אל שרתי הסרווינג, על מנת לטייב את ההמלצות, על מנת להגדיל אנגייג'מנט, להגדיל רבניו. אז כל התהליכים האלה הם כמובן מאוד מאוד קריטיים עבורנו. קצת מבחינת הפילוח של הדאטה, אם אנחנו נסתכל בעצם כמות הדאטה שמגיעה לנו ליום, אמרנו סדר גודל של 100 טרה, אז ההודעות בקפקא שנשלחות משרתי הסרווינג זה בעצם הודעות יחסית שמנמנות, זה GZPים שמכילים אלפי עד מאות אלפי אובייקטים של פרוטוסטאף, זה איזשהו מימוש של הפרוטוקול, ויש לנו ארבעה טופיקים. יש לנו את ה-core request, זה בעצם כל המידע על ההמלצות שהוגשו, בעצם הבקשה להמלצות ומה חזר, שדרוש עבור התהליכים הקריטיים שלנו, שזה בילינג וריפורטינג בסיסי, בין אם זה הבראוזר שדרכו היוזר גלש, פלטפורם, קאנטרי וכן הלאה, וגם כמובן איזה המלצות הוגשו. כאן אנחנו מדברים על סדר גודל של 200 הודעות לשנייה, שיחד מכילות סדר גודל של 50 עד 100 אלף פרוטוסטאפים לשנייה. זה פחות או יותר 8 טראבייט, ככה לקחתי סנאפשוט של של דאטה שקפקא מכיל בנקודה מסוימת, מכיל 24 שעות ריטנשן, אז זה בערך 8 טראבייט. User events, אמרנו זה visible, click ועוד איבנטים רבים אחרים, סדר גודל של 10 טראבייט ליום. אותם action conversions, בעצם כשיוזר הגיע לאתר של מפרסם וביצע רכישה או נרשם לניוזלטר, כאן גם אנחנו מדברים על מאות ספורות של הודעות לשנייה, וverbose request זה בעצם הדאטה המואשר הנוסף שמגיע אלינו משרתי הסרווינג. כאן אנחנו מדברים בעצם על הנפח המשמעותי ביותר, אתם רואים 100 טראבייט, זה בעצם מכיל את כל המידע האופרטיבי שאנחנו צריכים בשביל לטייב את ההמלצות שלנו, בין אם זה איזה המלצות לא הגשנו לאותו יוזר ומדוע, איזה סגמנטים יש ליוזר ודברים נוספים. כמובן שאסור לנו לאבד פה את הדאטה, מובטח לנו at least once delivery semantics, זאת אומרת אם היה איזשהו קשל נאמר שליחה של הדאטה מהפרונט אנד קפקא אל הבק אנד, אז אנחנו ננסה שוב עד שההודעה תישלח. והאתגרים שעומדים בפנינו מבחינת האיסוף של הדאטה והעיבוד שלו, זה שיש לנו, כמו שאמרתי, דאטה שמגיע out of order, זאת אומרת, ליוזר מסוים, הדאטה יגיע לשרתים שונים, ריקווסטים, בקשה לריקווסטים שיצאה ב-8, יכולה להגיע מאוחר מבקשה לריקווסטים שיצאה ב-8 ודקה לצורך העניין. user session זה בעצם אותו journey של user באתר של הפאבלישר, זה בעצם אנחנו מחלקים את זה לסשנים שהחלו בשעה לוגית מסוימת, זאת אומרת אם user נכנס לאתר של פאבלישר פעם ראשונה בין שעה 8-9, אז אותו session אנחנו נייחס אותו לשעה 8 והוא יכול להימשך
דקות ספורות או למעלה משעה, כלומר גם מידע שהגיע על אותו יוזר באותו פאבלישר סייט בשעה 9:30 עדיין ישוייך לוגית לסשן שהתחיל בשעה 8. אנחנו רוצים דאטה שהוא מצד אחד מלא, מצד שני אנחנו רוצים דאטה שהוא קונסיסטנט, מלא כי כמובן אנחנו בסופו של דבר זה מזין את תהליך הבילינג שלנו, ומצד שני אנחנו רוצים גם פרש דאטה, זאת אומרת אנחנו רוצים עוד לפני שיסתיים יוזר של סשן של יוזר מסוים, אנחנו רוצים לדעת מה קרה בסשן עד לנקודה מסוימת בזמן. זאת אומרת, הסיבה לזה היא שבעצם אנחנו רוצים לזהות אנומליות מהר, לדוגמה, אם יש איזושהי בעיית אינטגרציה עם פאבלישר ויש איזשהו דרופ ברווניו או ירידה באנגייג'מנט של יוזרים, אנחנו רוצים לדעת את זה כמה שיותר מהר. אנחנו רוצים ריפורטינג שיהיה עד כמה שאפשר ניריל טיים, ומצד שני אנחנו כמובן רוצים דאטה מלא עבור הבילינג והריפורטינג, ולכן אנחנו מייצרים את אותה תמונת מצב של יוזר סשנס לשעה מסוימת מספר פעמים ביום. אנחנו בעצם מאבדים את הדאטה יותר מפעם אחת. כאן אנחנו יכולים לראות בעצם את כמות הדאטה שאותו תהליך שנקרא לו page generator, שמייצר, שבעצם בונה את אותם סשנים ושומר אותם ל-HDFS, כמות הדאטה שנקרא לתוך ה-Spark Executors. אנחנו רואים כאן דוגמה, 29 לאפריל בשעה 1, זאת אומרת סשנים שהתחילו בין 1 ל-2, קראנו קרוב ל-7 טראבייט לתוך ה-Spark Executors, ואותם 7 טראבייט זה בעצם ה-encoded protobufs, זאת אומרת זה עוד לפני הפתיחה שלהם, לפני ה-decoding. אז בואו נסתכל בצורה נאיבית מה היה קורה אם היינו רוצים לקרוא את הדאטה הזה ישירות לספארק ולבנות את אותם סשנים. כמובן שכדי לבנות סשן של יוזר איי-די בספארק, אנחנו צריכים להביא את כל הדאטה של אותו יוזר איי-די לפרטישן מסוים בספארק. אז נניח שיש לנו איזשהו סטורג', בין אם זה קפקא או איזשהו רילי באמצע, וקראנו את הדאטה לתוך פרטישנים של ספארק. עכשיו בעצם אנחנו צריכים לבצע שפל לפי ה-user ID. אם לא נבצע את השפל, יכול להיות ש-request שקיבלנו ונקרא לתוך הפרטישן הזה, לא יתחבר לאיבנט שמתייחס לאותו request, לאותן המלצות, שנקרא לתוך הפרטישן הזה. אז בעצם יש לנו שפל מאוד מסיבי פה, וזה יוצר מספר בעיות. בעיה אחת, שפלים אמיתיים, הם כרוכים ב-IO, וה-IO הזה גם בעצם מייצר קבצים על הדיסק, ואנחנו בכמויות כאלה של דאטה, אנחנו מהר מאוד יכולים לנצל, להגיע לניצול גבוה של הדיסק. וכמו שאמרתי, אנחנו מריצים את אותו תהליך על שעה של סשן עם מספר פעמים ביום, זאת אומרת, אנחנו מבצעים את השאפל הזה מספר רב של פעמים עבור אותה שעה, וזה כמובן בזבזני. אז נחזור רגע לדאטה פייפ, אנחנו עכשיו נתמקד באזור הזה של הפייג' וג'נרייטור, ונראה איך בעצם השתמשנו בקסנדרה כדי לפתור את בעיית השאפלים. אז כמו שאמרתי, הכנסנו פה את קסנדרה באמצע, יש לנו פה איזשהו סרוויס שהוא למעשה קפקא קונסיומר, התפקיד שלו זה לקרוא את ההודעות מקפקא, את אותם ג'יזיפים שמכילים אלפי עד מאות אלפי פרוטובאפים, ובעצם לכתוב אותם לתוך קסנדרה בצורה שתארגן את הדאטה כבר לפי user IDs. ככה שספארק שהוא יקרא מתוך קסנדרה בעצם לא יצטרך בכלל לעשות שפל המידע. אז מה שעשינו, אנחנו נראה עכשיו, סליחה, זה קפץ לי. אנחנו נראה עכשיו בעצם את המודל של הטבלות בקסנדרה. יצרנו בעצם טבלאות יומיות,
כשכל טבלה יומית כזאת מכילה partition key שבנוי מ-session start times, time slice, זה בעצם אותה שעה לוגית, 8 עד 9, 9 עד 10 וכן הלאה. user id bucket זה בעצם hash על ה-user id, מודול הוא 10,000, חילקנו את זה ל-10,000 bucketים. עוד שדות שונים שמשמשים אותנו לקלאסטרינג, בעצם קיז של הרשומות בתוך אותם פרטישנים, ותשימו לב שגם הוספנו פה איזשהו שדה שנקרא data id, הוא חלק מהקלאסטרינג קי, שהמטרה שלו היא immutability. אוקיי, ליוזר מסוים, אנחנו מקבלים הרבה מאוד פרקשנים של דאטה, שמתייחסים לאותו user id bucket, לאותו publisher id, אותו user id, ובעצם כשאנחנו כותבים את הדאטה לתוך קסנדרה, אנחנו לא רוצים שפרקשן אחד ידרוס פרקשן שני, כי אז בעצם הדאטה בעצם זה הפרוטובף עצמו, יידרס ואנחנו נאבד מידע. אז מה שעשינו זה לקחנו את הבייטרי שמייצג את אותו פרוטובף, חישבנו עליו הש, וזה משמש אותנו עבור immutability. משתמשים ב-size tiered compaction, כי אנחנו מדברים על תהליך שבעיקר מתווספות כתיבות, מתווסף דאטה לקסנדרה ואין לנו עדכונים. עדכונים יקרו רק במקרה של delivery של הודעה יותר מפעם אחת, זאת אומרת, אם במידה עשינו ריפלוק של הודעה מסוימת פעמיים, אז כמובן הדאטה של אותה הודעה עשוי להיכתב פעמיים לקסנדרה. אבל בגדול אנחנו מדברים על כתיבות בלבד. ומה שחשוב לשים לב זה שברגע שיש לנו את אותו user id bucket, אז כשה-page generator קורא דאטה לתוך Spark לשעה מסוימת, אז בעצם אנחנו יכולים לקרוא לתוך כל partition user id bucket מסוים, ואז אין לנו צורך לעשות שפלים נוספים בספארק. אוקיי, אז היו לנו מספר בעיות, פתרנו אותם בעצם באופן הזה. זה כבר, אין לנו שפלים, אז אנחנו לא סובלים מהאיטיות של שפלים בספארק. אנחנו לא משתמשים פה בסקרץ' ספייס. ועשינו את השפל לתוך קסנדרה פעם אחת בלבד. אנחנו לא חוזרים על אותם שפלים, וככה למעשה פתרנו את הבעיה. אנחנו רואים את ה-latencies. אלה latencies מצד הקסנדרה נודס, average latency, יש לנו פה average write latency שהוא עשרות nanoseconds, average read latency זה עשרות milliseconds, ההבדל הזה נובע א', כי קסנדרה זה כלי שמאופתם יותר לכתיבות מאשר לקריאות, וב', בגלל שאנחנו כותבים פה כל פרוטו בנפרד, אבל בסופו של דבר אנחנו קוראים פרטישן שלם. פרטישן שלם מכיל כמובן כמויות רבות של פרוטובאפים. מהצד של Spark אנחנו יכולים לראות את ה-read latency, שזה בין sub-second לשניות ספורות, כמובן ברגע שמתחיל ה-page generator לרוץ וקורא הרבה דאטה לתוך, מקסנדרה לתוך ה-executors, והכל כמובן קורה, מתחיל ברגע נתון, אז יש איזושהי עלייה בלייטנסי שהקליינט חווה. טוב, אז בעצם זה די פתר לנו את הבעיה, אבל אנחנו מתמודדים עם סקייל שהולך וגדל. המערכת שתיארתי לכם עכשיו, היא בעצם מערכת שקיימת פחות או יותר משנת 2015, תחילת 2015, וכמו כל דבר, כשהסקייל גדל מתחילות לצוץ בעיות. אז הנה ככה חלקים ממיילים שמצאתי מדצמבר 2015. אנחנו חווינו מצד אחד הרבה דאטה שקראנו בעצם לתוך הספארק אקזיקיוטורס, וזה הגיע אפילו עד למצב של קונקשנים שנסגרים לקסנדרה, או טיימאוטים מרובים,
וכשהסתכלנו קצת יותר מקרוב, ורצנו סיף סטאצ על הטבלות בקסנדרה, סיף סטאצ זה איזשהו כלי שנותן סטטיסטיקות על, על הטבלות בקסנדרה, ראינו עלייה מאוד גדולה, מאוד חריפה בגדלים של הפרטישנים. מ-129 מגה בייט ב-17 לאותו חודש, עד למעלה מ-300 מגה בייט. אני רק אגיד שגם 129 מגה בייט לפרטישן, זה מאוד גדול עבור קסנדרה. זאת אומרת, קסנדרה בנויה לפרטישנים קטנים יותר של מאות קילו בייט, מגות ספורות, אולי עשרות מגה בייט, אבל זה לא... זה אנטי פאטרן להשתמש בפרטישנים כל כך גדולים בקסנדרה. אז אחד הסייד אפקט האפשריים של דבר כזה זה בעצם שנודים של קסנדרה יכולים להתרסק על out of memory, וכמובן אנחנו חווינו את זה בקליינט. אז איך פתרנו את זה? בעצם באנו ואמרנו כל פרטישן של user ID לשעה מסוימת, אנחנו נחלק אותו ל-100 תתי פרטישנים. אותם 100 תתי פרטישנים, השתמשנו באיזשהו שדה שנקרא Data Timestamp Bucket. ה-Data Timestamp Bucket הוא בעצם הזמן שצרוב בתוך הפרוטו, לכל פרוטו יש את ה-Timestamp שלו, מודול הוא 100. זה משהו שאנחנו בעצם מניחים, וההנחה הזאת גם מתקיימת, שהוא מתפזר אחיד. אז כרגע לכל שעה, במקום 10,000 user ID buckets, יש לנו מיליון פרטישנים. במקום 10,000 פרטישנים עבור אותם user ID buckets, יש לנו מיליון פרטישנים לשעה. ה-compacted partition mean bytes ירד למתחת למגה, ה-compacted partition max bytes מתחת ל-20 מגה, הוספנו כמובן אלרטים על ה-partition, על הגדלים של הפרטישנים בקסנדרה, כדי שנזהה איזושהי חריגה שמתחילה להיווצר. ומה שחשוב לציין, זה שעדיין כדי לשמר את המטרה שלנו, שהיא שלא יהיו שפלים בספארק, בעצם מה שעשינו בכל פרטישן של ספארק, אנחנו קוראים את אותם 100 פרטישנים מקסנדרה, עבור אותו user ID bucket. זאת אומרת, עושים איטרציה מ-0 ל-99, קוראים את כל הפרטישנים ל-user ID bucket מסוים. זאת אומרת, בספארק עדיין אין לנו שפלים. הבעיה השנייה שנתקלנו בה היא skewed users. מה זה skewed user? skewed user זה בעצם user שיש לו המון המון פרקשנים, המון המון פרוטואים שמגיעים לאותו סשן. זה יכול להיבנות לאורך זמן, זה יכול להיות בברסט, וזה יכול לנבוע גם מכל מיני סיבות. אבל הסייד אפקט שלו זה מבחינתנו זה שטאסקים בספארק מתארכים, אם קראתי לתוך פרטישן מסוים skewed user, אז כמובן אותו פרטישן יכול עכשיו, הדיוריישן של הטאסק שרץ ובונה את הפייג'וז יכול להתארך, אז אפילו אם ה-average או ה-P95 דיוריישן של הטאסק, של הטאסקים בספארק נשאר כמו שהיה, טאסק אחד בודד יכול בעצם להאריך לי את כל הסייקל של ה-Page View Generator. כמובן שאם קראתי הרבה דאטה, אז יש heap pressure על אותו אקזיקיוטור, יכול להיווצר מצב של long GC possess, ואז גם אנחנו יכולים לאבד אקזיקיוטורים בגלל שאין heartbeat בין האקזיקיוטור לספארק מאסטר. אנחנו יכולים להגיע ל-out of memory באקזקיוטור, וגם כמובן ה-output שאנחנו כותבים לפרקה, לאותו פרטישן יכול להיות גדול מאוד. ועוד משהו ששווה לציין פה זה ש-skewed user בעצם לא באמת מעניין אותנו מבחינת מה אנחנו יכולים ללמוד על איך לתאב את ההמלצות שלנו. skewed user למשל יכול לנבוע מבעיית אינטגרציה מול פאבלישר. חלק מהפאבלישרים עובדים איתנו פרוגרמטית באמצעות API, זה אומר שהם אחראים לשלוח לנו בעצם את הפניות לשרתי הסרווינג, וזה לא מגיע ישירות מהג'אווה סקריפט קוד שלנו שנמצא בקליינט, ויכול להיות
איזושהי בעיית אינטגרציה גרמה לזה שפאבלישר מסוים שלח את כל הדאטה או חלק גדול מהדאטה על יוזר מסוים שלא באמת מייצג יוזר אמיתי, ואין לנו מה לנסות לטייף ליוזר הזה את ההמלצות או ללמוד ממנו. רגע, אוקיי. הפתרון שלנו היה בעצם לייצר סט חדש של טבלאות. אם אמרנו קודם היו לנו טבלאות יומיות, אז הוספנו טבלה יומית נוספת עבור ה-skewed users, שהמידול שלה זהה בעצם לטבלאות הרגילות, אלא שהיא מכילה user ID bucket בודד, ו-100,000 data timestamp buckets. אז בעצם את אותם יוזרים שהם מזוהים כ-skewed, אנחנו יכולים עכשיו לפרוס על הרבה יותר פרטישנים בקסנדרה. מהצד הזה אנחנו גם מגינים על קסנדרה שהפרטישנים בו לא התנפחו. והפייג' ג'נרייטור בעצם ברגע שהוא רץ, הוא יכול לזהות יוזר מסוים שחרג מאיזשהו threshold של כמות פרקשנים, ולסמן את אותו יוזר כ-skewed. מרגע שסימנו את היוזר כ-skewed, בעצם אז גם אותו קונסיומר מקפקה שכותב לקסנדרה יכול לכתוב את הדאטה הנוסף שמגיע לאותו יוזר לטבלאות של הסקיו דאטה. וסרוויס נוסף, סרוויס נוסף שהוספנו בפייפ שלנו זה הסקיו רופר, הוא בעצם התפקיד שלו זה לקחת את מה שכבר נכתב לקסנדרה לטבלאות הרגילות, ולמחוק אותו, להעתיק אותו לטבלאות של הסקיו דאטה ולמחוק אותו מהטבלאות הרגילות. עוד דבר שאנחנו עושים פה על הדרך, אנחנו בעצם לא כותבים לטבלאות של הסקיו את הוורבוס דאטה. אוקיי, הוורבוס דאטה זה מן הסתם מנפח לנו את הפרטישנים בקסנדרה, מנפח לנו את הפרטישנים בספארק, והוא גם מה שמאפשר לנו לטייב את ההמלצות, ובעצם אמרנו אנחנו לא באמת אין לנו באמת מה ללמוד פה על אותו יוזר, וגם כסייד אפקט, שרתי הסרווינג שלנו, עבור אותם יוזרים לא צריכים כבר לשלוח את הוורבוס דאטה הזה, זאת אומרת אנחנו כבר מקלים על הפייפ לכל אורך הדרך, אפילו עד לרמת הורדת העומס משרתי הסרווינג עבור אותם יוזרים. מצד שני, אנחנו ברגע שכתבנו את זה להרבה פרטישנים בקסנדרה, אז עכשיו אנחנו בכל זאת רצינו לקבל את הקריאה מקסנדרה, לא רצינו לקרוא 100,000 פרטישנים לתוך טאסק בודד. אופה. לא רצינו לקרוא 100,000 פרטישנים מקסנדרה לתוך טאסק בודד, ולכן אנחנו קוראים אותם כיום לתוך 100 פרטישנים בספארק, ועושים שאפל של הדאטה, שאפל לפי יוזר ID. ואנחנו רואים פה פחות או יותר את הגדלים של השאפל, זה נע בין מגות או עד עשרות מגות בודדות, ועד במקרים חריגים מאות מגות בודדות. פה למטה בצד שמאל, אנחנו בעצם רואים, אנחנו רואים איך זה נראה מבחינת הדאג של ספארק. אנחנו קוראים את הדאטה מה-skew tables, עושים שאפל לפי ה-user ID, מצד שני אנחנו קוראים את הדאטה מהטבלאות הרגילות, ואז אנחנו עושים union בין שני הצדדים האלה שקראנו וממשיכים כרגיל. עוד בעיה שנתקלנו בה, זה שלפעמים זה קצת מאוחר מדי לזהות את הסקיונס בפייג' ג'נרייטור. קודם כל זה מאוחר מדי כי בינתיים הפרטישנים בקסנדרה מתחילים לגדול, וכמו שאמרתי, סקיונס יכול להיבנות לאורך זמן, לאו דווקא להגיע בברסט. ואם סקיונס נבנה לאורך זמן ויש לנו איזשהו threshold שבאמצעותו אנחנו מזהים סקיונס, זה אומר שיכול להיות שבריצה הראשונה והשנייה והשלישית על אותה שעה לא זיהינו סקיונס, ורק בריצה האחרונה אנחנו עכשיו מזהים את הסקיונס הזה. וכשאנחנו מזהים את הסקיונס הזה, אנחנו גם לעתים צריכים לוותר על חלק מהדאטה, לזרוק חלק מהדאטה באותה ריצה,
לבנות על זה בעצם שהסקיום עובר יתקן את הדאטה, ובריצה הבאה על אותה שעה, הפייג' ג'נרייטור בעצם לא יקרא את כל הוורבוס דאטה, יהיה לו הרבה יותר קל, נוכל בעצם להשלים את הסשן של אותו יוזר, וכאן יכול להיות שאנחנו גם צריכים לוותר על חלק מהדאטה, או אולי לסבול מאיזושהי בעיה באחד האקזיקטורים, כמו out of memory, ולכן לזהות את זה בשלב הזה יכול להיות קצת מאוחר מדי. אז אנחנו הוספנו בעצם סרוויס נוסף, שקראנו לו ה-Rapid Monitor, וה-Rapid Monitor הוא בעצם מאוד דומה ל-Page Generator בבסיס שלו, הוא רק לא מבצע בעצם אפקטיבית את הבנייה של ה-Page Views, של אותם סשנים של יוזר. מה שהוא עושה הוא פשוט סופר קיז, הוא בכלל לא צריך לקרוא את הדאטה מקסנדרה, אז הוא כמובן מבצע הרבה פחות עבודה, אנחנו יכולים להריץ אותו בכל שעה, מספר שעות אחורה, לזהות את הסקיונס הרבה יותר מהר, ומכיוון שאמרנו שהדאטה טיימסטמפ בקט מתפזר באופן אחיד, אז למעשה אנחנו אפילו לא צריכים לקרוא את כל הקיז, אם יש לנו 100 דאטה טיימסטמפ בקטס ליוזר איי-די בקט אחד, אנחנו יכולים לקרוא רק דאטה טיימסטמפ בקט אחד, ולעשות, להסיק ממנו על כמות הפרקשנים הכוללת שיש לאותו יוזר איי-די שאנחנו, לאותם יוזר איי-די שיש להם כמות גדולה של פרקשנים. אז כאן אנחנו בעצם רואים קצת מהספארק UI, השוואה בין ה-Page View Generator לבין ה-Rapid Monitor, אנחנו רואים גם את ה-Task Durations, שבפייג' ויו ג'נרייטור מגיע לדקות ספורות לטאסק, וברפיד מוניטור הוא סאב-סקנד, על הרבה פחות פרטישנים, אנחנו מריצים 500 פרטישנים לעומת סדר גודל של 3,000 פרטישנים פה, וגם כמות הדאטה פרקשן שאנחנו קוראים, אז כאן בעצם קראנו, יש פה סדר גודל של מיליארד פרקשנים כולל הדאטה, ופה קראנו בסך הכל 2.3 מיליון קיז, אפילו לא את הדאטה. עוד קצת על הקסנדרה קלאסטר שלנו, אז אנחנו נמצאים היום בקסנדרה 3, בתחילת הדרך היינו בקסנדרה 1-2. יש לנו סדר גודל של 140 נודים, כל נוד מחזיק 7 טראבייט, ויש לנו capacity מקסימלי של פטאבייט, אפקטיבית אנחנו נעים בין 600 ל-800 טראבייט של דאטה, זה כמובן נודתי, כי יש גם סיזונליטי לאורך השבוע, ימים שיש בהם יותר טראפיק, פחות טראפיק, גם לאורך היום יש קומפקשנים, אז הדאטה יוסג' עולה ואז יורד חזרה. הריטנשן שלנו, אנחנו כמובן, אני לא ציינתי את זה בהתחלה, אבל בעצם לכל אחד מסוגי הטופיקים שלנו, של סוגי הפרקשנים, core requests, user events ו-verbose requests, יש לנו טבלות נפרדות, ולכן אנחנו יכולים לשלוט ברמת הריטנשן פר טבלה, אז כמובן הדאטה שיותר חשוב לנו, כמו ה-core requests וה-user events, אנחנו מחזיקים, שואפים להחזיק כמה שיותר זמן, וה-verbose data אנחנו יכולים קצת להתפשר על הריטנשן במידת הצורך, בגדול אנחנו מחזיקים סדר גודל של 5 ימים של דאטה, מה שמאפשר לנו להריץ את הפייג' וג'נרייטור שוב על מספר ימים אחורה, במידה וגילינו איזושהי בעיה, איזשהו בג לצורך העניין בלוגיקה. מבחינת כמות כתיבות, בין 1 ל-2 מיליון כתיבות לשנייה, ועד 120 אלף קריאות לשנייה, הפער נובע כמובן מהעובדה שוב שאנחנו כותבים פרוטואים בודדים וקוראים פרטישנים שלמים. אוקיי, אז אחת הבעיות שבאמת נתקלנו בה גם מהצד של קסנדרה בלי קשר לספארק, זה הפיזור של הדאטה על פני הנודים. אנחנו משתמשים ב-V-Nodes עם 250 טוקנים,
ווינודס יש לו מספר בעיות, הגדולה בהם היא שככל שהקלאסטר גדל, אז למעשה עלולים להיווצר הוטספוטס, ואנחנו באמת רואים שבין הנוד הכי פחות עמוס, שנע בין 50-60 אחוז usage, לבין הנוד הכי עמוס, יש פער ניכר, הנוד הכי עמוס נע פה בין 70-90 disk usage, 90 אחוז disk usage, וכמובן שברגע שאנחנו מתקרבים לאזור הזה של 85-90 אחוז disk usage, אנחנו כבר בחרדה, כי קסנדרה תמיד צריך איזשהו עודף דיסק בשביל לבצע את הקומפקשנים, אנחנו לא רוצים להגיע לאזורים האלה. אז בקסנדרה 3, זה כמובן עבודה שעשינו יחד עם ה-DBA'ים, עברנו לאלגוריתם שנקרא Allocate Tokens for Key Space, זה אלגוריתם שבעצם מקצה את הטוקנים בצורה דינמית יותר, ואנחנו יכולים לראות פה שזה הרבה יותר converged מבחינת ההבדל בין הנוד הכי פחות עמוס לנוד הכי עמוס. עדיין יש מקום לשיפור, אבל המצב כמובן הרבה יותר טוב ממה שהיה קודם. ודבר אחרון, דיברתי קודם על הנושא של הריטנשן, שיש לנו ריטנשן, שיש לנו טבלאות לסוגים שונים של מידע, ועל ה-verbose request אנחנו מרשים לעצמנו לפעמים להתפשר, אז הנה דוגמה, מספטמבר 2019, שירדנו פה לריטנשן של יומיים, או קצת יותר מיומיים, לדאטה של ה-verbose requests. בעצם מה שאנחנו רואים פה זה איזשהו ג'יקסו, שמרגע שנוצרת טבלה ליום מסוים, והדאטה בטבלה הזאת מתחיל להתמלא, כמובן יש צורך לבצע קומפקשנים, אז מדי פעם יש איזה שהן עליות וירידות בדיסק יוסאג', ובעצם מה שמאזן את זה, זה המחיקות של טבלאות ישנות יותר, טבלאות שבעצם אנחנו עברו את הריטנשן שלהם, אבל הג'יקסו הזה יש לו שיניים מאוד גבוהות, ומה שעשינו בעצם עברנו לטבלאות שעתיות עבור אותם, עבור ה-verbose request, כאן אנחנו בעצם רואים את המצב אחרי המעבר, אחרי הטרנזישן הזה, אז השיניים הרבה יותר קטנות, פה אנחנו רואים את הטרנזישן עצמו, בעצם כאן אנחנו התחלנו לצבור כבר דאטה לטבלאות השעתיות, וככל שהטבלאות היומיות הלכו והתרוקנו, הפסקנו לכתוב עליהם, אז גם זה אפשר לנו להעלות את הריטנשן, בגלל זה אנחנו רואים את העלייה בדיסק יוסאג', אפשר לנו להעלות את הריטנשן בטבלאות השעתיות. כסייד אפקט גם ראינו read latency שהשתפר טיפה, וזה מאפשר לנו גם לעשות, להתעסק עם הריטנשן בגרנולריות יותר גבוהה, זאת אומרת במקום ימים שלמים אנחנו יכולים כבר לרדת לרזולוציה של שעות. זהו, עכשיו באמת סיימנו, ואני פתוח לשאלות. יש שתי שאלות כבר בצ'אט. שתי שאלות בצ'אט. אני לא שמתי לב תוך כדי, אני מצטער. אז רק שנייה. נעשה סטופ שייר, ונראה את השאלות בצ'אט. אוקיי, למה בחרנו קסנדרה? זו שאלה מעולה. אני אתחיל מזה ב-2014-2015, כשהתחיל הפרויקט הזה, קסנדרה היה משהו שכבר עבד אצלנו בטבולה, השתמשנו בו בשימושים אחרים, הוא עבד לנו טוב, לא היה לנו אפילו אז HDFS, והוא פשוט ענה לנו על הצרכים בזמנו,
גם היום הוא משרת אותנו לא רע, יש לנו קצת, כמו שראיתם, בעיות מדי פעם, וחשבנו על, בהמשך הדרך לבחור באיזשהו סטורג' ביניים אחר, אבל הסיבה העיקרית היא שבאותה עת זה באמת היה משהו שהכרנו, ושראינו שיכול לענות לנו על הצורך, לא רצינו באותו זמן להיכנס להרפתקאות חדשות מהבחינה הזאת. ולמה אנחנו משמשים ב-daily tables? אוקיי, השאלה היא... אבישי, אתה רוצה להעביר את השאלה שלך? קודם כל, אני שאלתי אותה לפני שדיברת על ה-hourly tables, אבל בית, כאילו, יש עוד אלטרנטיבות כמו TTLים ודברים כאלה. אז כן, אז יש, יכולנו תיאורטית להשתמש ב-time window compaction strategy. למעשה לא יכולנו, כי התחלנו עם קסנדרה 1-2, לא היה אז time window compaction strategy. וברגע שבעצם זה כבר, המנגנון הזה היה קיים, לא הייתה לנו מוטיבציה חזקה לנסות אפילו time window. מה שעוד אני יכול להגיד זה שה-best practice ל-time window הוא לא לחלק את זה ליותר מ-50 time slots, נקרא לזה. וכאן אנחנו כבר, בטח בחלוקה השעתית, אנחנו עוברים את זה בהרבה. מקווה שזה ענה על השאלה. אוקיי, בוריס שואל, since the data you store is user sessions, I assume each single request is low signal, probably quite similar to the previous one, same IP, same user agent, probably different URL, why not do some stream aggregation to reduce large percent of the written volume? אוקיי, אז אנחנו למעשה כן עושים את זה, לא כ-stream aggregation, אבל כמובן ש... בסופו של דבר, כשאנחנו כותבים את הדאטה של user session מסוים ל-HDFS, אנחנו לא משכפלים את כל המידע. דברים כמו IP דווקא כן יכולים להשתנות, כי user לא בהכרח יושב בבית ויכול להיות שהוא נוסע ברכבת ועובר ונדורים שונים, לא יודע. אבל בגדול אנחנו כן נמנעים מסתם לחזור ולשכפל את המידע במידת האפשר. סטרים אגרגיישן לא יעבוד פה כי סשנים יכולים להימשך זמן מאוד רב. לפעמים זה, כמו שאמרתי, דקות, לפעמים זה למעלה משעה, ובשביל לעשות סטרים אגרגיישן לכל כך הרבה דאטה, אנחנו צריכים להחזיק סטייט מאוד, מאוד גדול. אז לא השתמשנו בספארק, בפתרון כמו ספארק סטרימינג לשם דוגמה. Does Spark read the complete sessions directly from Cassandra before Cassandra that was used as input? לא לגמרי הבנתי, before Cassandra was, before Cassandra, what was used as input. אוקיי, אז האמת היא ש... אוקיי, נענה על השאלה הראשונה. Spark לא קורא complete sessions from Cassandra, הוא קורא בעצם את אותם פרוטו-באפים. הוא קורא requestים, או דברים שמייצגים requestים ו-responses עבור אותם requestים שהגיעו להמלצות. הוא קורא user events בנפרד, הוא קורא conversions בנפרד, ובעצם חלק מהלוגיקה של ה-page view generator זה לבנות את הסשן בזיכרון, לארגן את המידע, למיין אותו לפי זמן, ולייצר את הסשן ולכתוב אותו ל-HDFS. לפני קסנדרה בעצם לא ממש היה משהו, זאת אומרת כבר מתחילת הדרך, היה לנו ברור שספארק צריך משהו, שאנחנו צריכים משהו שיבצע את השאפל לספארק,
הסקייל הזה היה כמובן הרבה יותר קטן, אבל כבר אז זה היה ברור שאם לא נעשה את זה, אז אנחנו מהר מאוד נמצא את עצמנו בבעיה. Did you sort of writing the data back to Kafka on different topic for repartitioning? כן, אז חשבנו על זה. זה אחת האפשרויות שעלו להחליף את קסנדרה. זה משהו שהוא לא טריוויאלי, זאת אומרת, ברגע שאנחנו עושים repartitioning לפי, נאמר, הדאטה שמתייחס לזמן הסשן, אז אנחנו בעצם מייצרים hotspotים בפרטישנים בקפקה. אבל כן, חשבנו על זה, אבל לא בישלנו את הרעיון הזה מספיק. What is the correlation between the number of Cassandra partitions and Spark partitions? אוקיי, אז Cassandra partitions, יש לנו למעשה מיליון פרטישנים לשעה, שזה בעצם 10,000 user ID buckets, כפול 100 data timestamp buckets, זה לכל סוג של דאטה, פלוס אותם 100,000 data timestamp buckets בסקיו טייבל, אז נאמר סדר גודל של 4 מיליון פרטישנים בקסנדרה לשעה, שאנחנו קוראים לתוך בין, אני חושב 3,000 ל-10,000 פרטישנים בספארק, זה תלוי כל page generator, זאת אומרת כל ריצה על שעה מסוימת, אם אני רץ על השעה הנוכחית או רץ על 5 שעות אחורה, אנחנו עושים טיונינג טיפה שונה, אבל זה עד 10,000 פרטישן בספארק. זאת אומרת, עד כמות ה-user ID buckets למעשה. עוד שאלות? אוקיי, אז תודה רבה. ונעביר את השרביט לאבישי. תודה רבה. תודה ליאור. רגע, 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 אני צריך לעשות שייר, נכון? יש את הקטע הזה? מה יהיה? אוקיי, רואים את הדבר הזה או ש... כן, רואים. מדהים, אוקיי, סבבה. אז שלום, אני אבישי שלום. אני רוצה לדבר אתכם היום על קיו תיאורי, או כמו שאני קורא לזה, מבולה רזיליאנט דיזיין. זה תכלס זה נושא ענק, אני קיצצתי כמה שיכולתי, גם ככה לא בטוח שנסיים את הכל, אז פשוט כאילו באופן כללי אני אומר שאני מנסה לשים כמה שיותר חומר על זה, גם עברתי בזמנו על זה וורקשופים של חצי יום, ואם מישהו רוצה אחר כך עוד, אז יש גם הרצאות שלא לא רק שלי, אלא של הרבה חבר'ה באינטרנט על הדבר הזה, ואני ממליץ בחום להיכנס לזה עוד. אז בואו נתחיל, כי אין לנו יותר מדי זמן. אז אני אבישי, אני דבלופר אדווקט ב-CLDB. אז מי זה CLDB? מה אנחנו עושים בחיים? CLDB זו חברה שמייצרת את ה-Open Source Database, ביג דאטה שקר שקר, אבל תכלס Online Transactional Database, CILA, שזה בגדול דאטאבייס שהוא דיסטריביוטד והוא קומפטיבל גם עם קסנדרה וגם עם DynamoDB, זאת אומרת ממש טופ אנד פלייסמנט, אבל הוא נותן בערך פי 10 בפרובוט מקסנדרה ועם לגנסי הרבה הרבה יותר נמוך, גם באחוזונים של ה-P99, זאת אומרת סתם של דוגמה, מה שראו שם בגרפים קודם זה היה ממוצע אפילו, זה לא היה P99, ואפילו ב-P99 אנחנו יודעים לתת לפעמים אפילו סאב-סקנד. כמו שאמרתי, זה אופן סורס, והכותבים המקוריים של הדבר הזה, זה אותם חבר'ה שכתבו את KVM, שזה ההייפרוויזור שמריץ להם את כל הקלאודים הגדולים, אז חבר'ה מאוד טובים מעניינים, מי ששמע להם אוהב קיוויתי ודור לאור, וכל השאר פחות מעניין אתכם, הם לא גויים בצד כל מיני חברות שמריצות סילה בפרודקשן וסקיילים מאוד מאוד גדולים, אז סתם כאילו תתרשמו, כמו שאומרים, מרקטינג ושיט. סבבה. על מה אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכים לדבר היום על statistical variation dispersion, על איזשהו מבוא ל-Q-Theory, Little's Law, שזה אחד החוקים של Q-Theory, ואם נגיע לזה, זה Practical Applications שקשורים לשרתים ודברים כאלה. סבבה, בואו נדבר על Variation. אז אחת הבעיות הגדולות כשאנשים מדברים על מספרים, זה שאין דבר כזה מספרים מדויקים, זה לא קיים.
כשמישהו אומר לך שהגובה שלו, לצורך העניין, אני אומר שהגובה שלי הוא 1.70 מטר, אם אני עכשיו אלך ואני אמדוד את עצמי, אני בחיים לא אקבל 1.70 מטר. אני אקבל 1.70 מטר נקודה משהו משהו משהו, ואז פעם אחרת אני אקבל 1.69 מטר, עם עוד איזה דברים אחרי הנקודה העשרונית, וכל מיני דברים כאלה, וזה כל הזמן משתנה. למה זה כל הזמן משתנה? בין השאר כי כל מודד דבר קצת שונה, ובית כי גם הגובה שלי משתנה במהלך היום. אנשים לא מכירים את זה, אבל אתה קצת יותר גבוה בבוקר משהו בערב, למשל. דוגמה, כן? בפועל זה אומר שכל דבר שאנחנו תופסים כמספר מדויק, בעצם יש איזושהי התפלגות מסביבו. זאת אומרת, שאנחנו עושים הרבה מאוד מדידות, אנחנו מקבלים איזושהי התפלגות מסביב לאיזשהו ערך, ואז אנחנו לוקחים את הממוצע או את הפיק של ההתפלגות או כל מיני דברים כאלה, ואנחנו אומרים שזה הדבר, וזה אף פעם לא ככה. תמיד הכל ביקום בנוי מהתפלגויות. וההתפלגויות על איזשהו רוחב. כשרוחב הזה מספיק צר, זה נראה לנו איזשהו מספר אחד מדויק, אבל כשהוא יותר רחב, אז כמובן זה לא, זה כבר נראה לנו יותר סמאג'י ופאזי ודברים כאלה. ואחת המשמעויות המאוד מעניינות של זה, במיוחד כשאנחנו עובדים בסקייל, זה שדברים שהם לא מסתברים, כן, או שאמורים להיות נורא נורא נדירים, כן קורים בפועל. בסטטיסטיקה אנחנו קוראים לזה חוק המספרים הגדולים באמת, או בניסוח השני זה שבעיר כמו ניו יורק, שיש בה 25 מיליון תושבים, אירועים של 1 למיליון קורים כל יום. אוקיי? תעשו את אותו חשוב גם מערכות פרודקשן. הדבר הבא שצריך להבין לגבי התפלגויות, זה שיש מה שנקרא aggregate effect, ויש מה שנקרא particular effect. מה זאת אומרת? זאת אומרת, יש התנהגויות שנובעות מההשפעה של כל הדברים בהתפלגות הזאת, נגיד מסה של אירועים, ואז אנחנו מקבלים אירועים שבעצם אפשר לחמת אותם באמצעות איזשהו אגרגט של ההתפלגות, כמו ממוצע למשל, או סכום. למשל לחץ בפיזיקה זו דוגמה נהדרת, או הלואוד על שרתים, כן? אין שום טרנזקציה בודדת שגרמה ללואוד, זה כל הטרנזקציות שהיו באותו חלון זמן גרמו ללואוד בבת אחת, כאילו ביחד, כן? דוגמה אחרת למשהו שהוא נפחה. והדבר השני זה particular effects. מה זה particular effects? particular effects זה דברים שמושפעים מאירועים בודדים, או מטרנזקציה בודדת. לדוגמה, כן? אף לקוח במערכת לא מרגיש את סך הכל טרנזקציות, הוא מרגיש רק את הזמן תגובה של השרת לטרנזקציה הבודדת שלו. אז לא מעניין את הלקוח הבודד מה ה-average latency שלכם, הוא אף פעם לא ירגיש את ה-average latency. אז יש לנו מדדים סטטיסטיים אחרים שנותנים לנו כימות הרבה יותר טוב ל-particular effects, כן? כמו למשל P99, כאילו percentiles ודברים כאלה. והדבר האחרון שחשוב מאוד להבין לגבי התפלגויות, ושאין שום מדד אחד שיכול לתאר לנו את כל התנהגות של התפלגות, כן? זאת אומרת, אנחנו אומרים ממוצע, זה לא אומר לנו כלום על הרוחב של ההתפלגות, אם אנחנו אומרים P99, זה לא אומר לנו איפה הפיק וכו' וכו' וכו'. בסוף, כדי באמת להבין מה הצורה של ההתפלגות ואיך היא נראית ואיך היא מתנהגת, אנחנו צריכים יותר מדד מספרי אחד. אנחנו הולכים היסטוגרמות או אוסף של מדדים וכל מיני דברים כאלה. סבבה, זה מביא אותי לדבר על הרוחב של ההתפלגות, או מה שאנחנו קוראים לו variability או dispersion. אז יש כל מיני מדדים לדבר הזה, כן? זה בגדול אומר לנו כמה ההתפלגות רחבה וכמה הזנב של הארוך, זאת אומרת הוא משמעותי, כמה הרוחב יש בזנב. המדד הכי מוכר לזה זה standard deviation, יש אחרים כמו variance, interquartile distance, mean average deviation וכולי, אני לא אכנס לזה כרגע, תוכלו לקרוא לזה בויקיפדיה אם זה מעניין אתכם. מה שצריך להבין לגבי הדברים האלה זה שהזנב של התפלגויות והתפלגויות באופן כללי הם אינסופיות. זאת אומרת, כי אנחנו מסתכלים על איזושהי התפלגות, היא לא נמשכת עד 14 כמו שאנחנו רואים פה בגרף, אלא היא נמשכת עד אינסוף, ויש שם אירועים שיכולים לקרות פעם במיליארד שנה, אבל שהם עדיין יכולים לקרות, ויכול להיות שהם איפשהו על הציר X בחוק מאוד מאוד מאוד. מה קורה במערכות שלנו? מערכות מחשב כידוע, הן לא יודעות להתמודד עם אינפיניטי, אז אצלנו במערכות אנחנו עושים קאט-אופים. קאט-אופים זה יכול להיות משהו כמו טיימאוט למשל, או הגבלה של גודל של דאטה, וכל מה שעובר את הקאט-אוף הזה בעצם אנחנו זורקים עליו ארור. אז ככה למשל נוצרים לנו טיימאוט במערכת. אז בפועל מה שאנחנו רואים בתוך מערכות, זה איזשהו חתך של ההתפלגות הזאת. זה חשוב מאוד להבין. הדבר האחרון שצריך להבין לגבי וריאציה, זה שקל מאוד להעלות את הווריאציה, פשוט על ידי זה שמכניסים רעש למשל, אבל נורא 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 קשה לשנות את הווריאציה, למעשה זה כמעט בלתי אפשרי אם אתה לא משנה את המקור של מה שיוצר את ההתפלגות. אז למה אכפת לי מווריאציה? כן? אז בואו נבין מה למשל ההשפעה של וריאציה על utilization, דוגמה, כן? בואו נראה שאנחנו לוקחים רכבת, פה זה, בדוגמה זה פריז ללונדון, אבל אתם יכולים להשתמש לירושלים תל אביב, זה לא משנה, ונניח שלרכבת לוקח שעתיים להגיע מפריז ללונדון, ובממוצע היא מאחרת ב-15 דקות, כן?
אבל ה-P99 וה-P95 של האיחור הוא כמובן הרבה יותר גבוה, כי זה התפלגות, אז P95 הוא שעה, וה-P99 הוא 120 דקות. ואז השאלה היא, מתי אנחנו צריכים להגיע לרציף של הרכבת, אם אנחנו רוצים להיות בלונדון בצהריים, שעה 12 בצהריים, אוקיי? ואז כמובן השאלה הבאה היא זה באיזה SLS, זאת אומרת, באיזה הסתברות בעצם אנחנו רוצים להגיע ללונדון בצהריים. עכשיו נניח שאנחנו רוצים להגיע ללונדון בצהריים בהסתברות של 99%, זה אומר שאנחנו צריכים להגיע לרציף שעתיים לפני הזמן, שזה אומר שסך הכל נסיעה תהיה לנו 4 שעות. עכשיו, ב-99% מהפעמים, אנחנו סתם הולכים לחכות ברציף, כי הרכבת לא תאחר כל כך הרבה זמן, זה מסוג הדברים שמצילים אותנו פעם ב-100, כן? ובעצם זה אומר שאם אנחנו לוקחים את הממוצע של כמה זמן אנחנו מבזבזים, אז בממוצע אנחנו מבזבזים 105 דקות כל פעם, כל נסיעה, שזה המון, אוקיי? אבל אין לנו ברירה לבזבז את 105 דקות האלה בממוצע, אם אנחנו רוצים להגיע, לשמור על ה-SLA שלנו בעצם. וזה בעצם מה שקורה בשרתים שלנו. הרבה מאוד שרתים והרבה מאוד מערכות, כן, הם over-provisioned בכמויות מטורפות, בגלל הווריאציה הסטטיסטית. זאת אומרת, זה לא מפתיע אותי כשאני רואה נגיד שרתים שהם ב-50% או 30% utilization, כי זה מה שצריך לעשות בעצם כשיש לנו ווריאציה גבוהה. ואנחנו תכף ניכנס לזה עוד יותר עמוק. אז בסופו של דבר, אם אתם תחשבו על פרוססים, כמו למשל Spark, דוגמה נהדרת, כן, או MapReduce, או כל ForkJoin, כן, אם יש לכם קבוצה של נגיד 1,000 ג'ובים, ואנחנו צריכים לחכות לג'וב האחרון, סליחה, 1,000 טאסקים, אנחנו צריכים לחכות לטאסק האחרון, כדי שכל הג'וב יסתיים, אוקיי? אז זה אומר שאנחנו הולכים לראות את ה-P99 וה-P99, כן, בסבירות מאוד מאוד גבוהה, כן? כי מספיק שפרוסס אחד ייפול שם, כדי שאנחנו נחכה. ולמעשה אם תעשו את החישוב, מה הסיכוי שפרוסס אחד מתוך 100 ייפול ב-99, אתם תראו שזה איפשהו באזור ה-50%, כן? שלפחות פרוסס אחד ייפול שם. זאת אומרת, זה לא, בדברים כאלה של פורק ג'וין, זה לא רק לא נדיר לראות ההשפעה של ה-P99, זה אפילו די מתחייב, כן? אותו דבר כשאנחנו מדברים על אתרים באינטרנט. אז גיל טנן למשל עשה פעם חישוב של, בהינתן זה שרוב הדפים מעלים משהו כמו 100 אסטים, או יותר או פחות, כן? מה הסיכוי שלפחות אחד מהם ייתקל ב-P99? מה שהוא גילה זה שבהרבה מאוד אתרים זה הגיע אפילו ל-80% להיתקל ב-P99, אחד לפחות, בחלק מהם זה היה 50%, אבל בכל מקרה זה היה אחוזים מאוד מאוד גבוהים להיתקל ב-P99, אחד לפחות. מה שאומר שבעצם הרבה מאוד מהלקוחות שלנו, אפילו מערכות ווב, סובלים בעצם מה-hypercentiles. וכמובן כשאנחנו מדברים על אסונות, תזכרו מה שאמרתי קודם, אנחנו עושים קאט-אופים וטיים-אוטים לכל מה שבעצם הוא בקצה, בזנב של ההתפלגות, אז הרבה מאוד אסונות, ההתנהגות שלהם קשורה לטייל בעצם, לזנב של ההתפלגות, אוקיי? וכשאנחנו עושים קאט-אופים ואירורים, אז הרבה פעמים זה גם יוצר מה שנקרא failure demand, זאת אומרת עוד לואוד על המערכת שהסיבה היחידה שהוא קרה זה כי משהו לא הצליח בפעם הראשונה. למשל ריטרייז, יש לנו טיים-אוט, מערכת בצד השני עושה ריטראי ויצרנו עוד לואוד על המערכת שבעצם לא בכך היה צריך להיות שם אם ההתפלגות שלנו הייתה יותר קצרה. כל זה מביא אותי למשפט הזה, וריאנס זה האויב הכי גדול של המהנדס, באמת, כאילו אין לי דרך להדגיש את זה יותר בכל קריירה שלי, אני חושב שכאילו הדבר הכי נורא שהרס את החיים זה היי וריאנס. יש גם מקומות שאנחנו מכניסים וריאנס בכוונה, כי זה עוזר לנו. למשל, אנחנו מכניסים חומרה מכל הסוגים באופן מכוון, כדי שאם יהיו תקלות בסוג אחד, אז לא יהיה באותו זמן תקלות גם בסוג השני, אז לפעמים זה גם עוזר לנו, או רנדומיזציה לסיד של דברים, כאלה מין, אבל בכללי, וריאנס, הדבר הכי גרוע בעולם. סבבה, עכשיו בואו נדבר על תורים, על קיוס. אז יש לנו איזושהי מערכת, והמערכת הזאת היא בעצם מורכבת מ-Service Center או Worker, כן? לא משנה עכשיו אם ה-Worker זה Web Worker או כל דבר אחר, פרוסס שעובד, זאת הנקודה, והפרוסס הזה לצורך העניין מטפל בבקשה אחת בו זמנית, יש לו קונקורנסי של אחד, כל מה שהוא יודע לעשות. עכשיו לצורך העניין, אם אתם עובדים במערכת שהיא מולטי-פרדד, אז הפרוסס הזה הוא מופרד, אם אתם עובדים במערכת שהיא אסינק, אז זה יהיה טאסק, זה לא משנה, בסדר? זה המודל. ויש לנו בקשות או לקוחות שמגיעים לתוך המערכת הזאת, והם מגיעים באיזשהו קצב, והקצב הזה נקרא arrival rate, בסדר? ויש לו כמובן איזושהי התפלגות, והservice center יודע לטפל בבקשות גם באיזשהו קצב, שנגזר מכמה זמן לוקח לו לטפל בבקשה, זה נקרא service time, והrate שזה בעצם אחד חלקי ה-service time נקרא tau, לא שזה כזה משנה כרגע, הפוך, אז service time זה tau, וה-service time זה new, אני צריך לתקן את זה, ובעצם הוא מקבל בקשות ונטפל בזה, או אם
זה הסינכרוני הזה כשדן, ואם זה סינכרוני הזה יש כאילו ריספונס ממש. סבבה? עכשיו מה הבעיה שלנו? יש קונקורנסי אחד, אז לא כל הלקוחות יכולים להגיע לדבר הזה בזמנית, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו שמים תור באמצע, בסדר? עכשיו, זה מסוג הדברים שהרבה פעמים קורים בצורה אימפליסית במערכת, זאת אומרת, זה לא חייב להיות תור, ויכול להיות גם דברים כמו סוקט, אני אדבר על זה תכף. עכשיו, כשאנחנו מדברים על מערכת עם תור, אז בעצם ה-latency שאנחנו רואים במערכת הוא מורכב משני דברים. הוא מורכב מהזמן שאנחנו מחכים על התור, והזמן שלוקח לסרוויס סנטר לטפל בבקשה, תאו. ושניים ביחד זה בעצם ה-latency במערכת. ואז בעצם אנחנו רוצים לראות מה קורה במערכת הזאת, אז אנחנו אומרים, אוקיי, בתוך המערכת הזאת עכשיו יש אלק לקוחות בתוך המערכת, כן? אלה שמחכים בתור, והלקוח האחד הבודד, אם כרגע מטפל בלקוח, שנמצא בתוך הסרוויס סנטר, וזה סך הכל הלקוחות במערכת, וזה גם צריך לקיים את המשוואה הדי פשוטה, של מספר לקוחות במערכת שווה ה-arrival rate, או כמה לקוחות נכנסו למערכת, כפול כמה זמן הם מחכים בפנים, כן, ה-latency, בסדר? אז זה מאוד אינטואיטיבי, זה נקרא חוק ליטל, והיה מאוד מאוד קשה להוכיח את זה מבחינה מתמטית, אני אגיד את זה אחר כך, בסדר? שימו לב לאיזשהו ניואנס מאוד מאוד חשוב, יש arrival rate ויש throughput, throughput זה מה שאנחנו מודדים ביציאה, אוקיי? לא בדיוק אותו דבר כמו arrival rate, כי כמובן שאינטואיטיבית ישר יש לנו הנחה של כל מה שנכנס גם חייב לצאת, אבל כמו שכולנו יודעים זה לא ממש נכון, ולפעמים אנחנו רואים את היציאה בתור אירורים, וזה גם תלוי בכמה מערכת יציבה וכל הדברים כאלה, כן? אז רק שימו לב לניואנס הקטן הזה, סבבה? עכשיו השאלה המעניינת בדבר הזה, כן? שום דבר פה בציור הזה לא אומר לנו כמה זמן הם יחכו בתור, נכון? זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת את חוק ליטל, ואנחנו יכולים אולי לקבל ממנו איזשהם עסקות על הזמן המתנה הממצאה, אבל בעצם עדיין לא אומר לנו כמה זמן הם יחכו בתור, כן? זאת אומרת, איך אנחנו יודעים דבר כזה? אז כמו כל מהנדס טוב, הלכתי ואמרתי, טוב, בוא נבדוק את זה פשוט, והרמתי סרוויס, והתחלתי להריץ עליו בנצ'מרקים, וזה מה שקיבלתי, אוקיי? עכשיו, זה סרוויס שכל מה שהוא עושה זה סליפ, זאת אומרת, אני יודע בדיוק כמה זמן הוא צריך לחכות, אוקיי? ולצורך העניין, הבייסליין זה אחד, אוקיי? זאת אומרת, פה זה לא ביחידות של זמן, זה ביחידות שהן רלטיביות, אוקיי? עכשיו שימו לב מה קורה פה בסוף. איך שהגעתי לבערך 85% utilization, זה התחיל לעוף לשמיים. ה-latency התחיל לעוף לכמויות הזויות, וקיבלתי amplification של, מה זה היה פה בבדיקה האחרונה, לפני שזה עף, ב-90% הגעתי לבערך 440%, כן? סליחה, לא אחוז, פי 440 latency, שתבינו כמה גבוה זה עלה, אבל מה שבאמת מעניין זה מה קורה פה בחלק שמתחת ל-80% שאותו אנחנו לא רואים. אז בואו נעשה זום, זה זום, אוקיי? שימו לב שזה מתחיל פה מאזור האחד, זאת אומרת בלי amplification, וכשאנחנו מגיעים ל-50% utilization, כן? אנחנו כבר מדברים על 150% amplification, פי 1.5, כשאנחנו מדברים על 70%, אנחנו כבר, ב-65% כבר עברנו את ה-2, את ה-200% amplification, 75% אנחנו כבר מדברים על 250, 300, ומשם זה מתחיל לעלות נורא לא רמר, כן? 80% utilization, אנחנו כבר מעל 500% amplification, אוקיי? אז די ברור מהדבר הזה, שזה לא מתנהג בצורה ליניארית בכלל. עכשיו, זה קצת מפתיע, כי אם אנחנו אומרים, אוקיי, יש לנו סרבר שנגיד לוקח לו 10 מיליסקנד לעלות על בקשה, למה שהיוטיליזיישן ישנה בכלל? זאת אומרת, הוא עונה על בקשה, ועונה על עוד בקשה, ועונה על עוד בקשה, וכל עוד הוא לא יצא מהקפסיטי שלו, למה שהלייטנסי יעלה בכלל, כן? אז לצערנו, זה בדיוק מה שקורה כשאנחנו מדברים על קיוז ועל קיונג תיאורי. אז זה הזמן להתחיל לדבר על קיונג תיאורי ממש. אז קודם כל קיוז, כן? איפה יש קיוז? קיוז יש בכל מקום. יש לנו את זה בפיוטרים ואקזקיוטורס, יש לנו את זה בסוקטים, יש לנו בלוקים, לוקים מתנהגים כמו קיוז מבחינה מתמטית, קולבקים בכל מערכת הסינכרונית, בין אם זה Node.js או נטי, אחורה יש שם קיו גדול של ה-event loop. למעשה כל דבר שהוא הסינכרוני, איפשהו עמוק בפנים יש קיוז, כן? וזה בנוסף כמובן לכל הקיוז שהם explicit, כמו קפקא, כמו רביטים קיו, או קיו בג'אבה, כן? בלוקינג קיו בג'אבה או וואטאבר, כן? עכשיו, הצורה של קיו מתנהגים, או יותר כך המודל של קיו, זה שיש לנו את ה-incoming load, ה-arrival rate, יש לנו איזשהו buffer שמחזיק את כל הבקשות שמחכות, כן? זה גם יכול להיות סמפור לצורך העניין, זאת אומרת, סתם להחזיק קאונט של הבקשות,
ואנחנו בעצם לוקחים בקשה מתוך ה-Q הזה באמצעות איזשהו אלגוריתם או אסטרטגיה, שזה נקרא Service Discipline. אנחנו מכירים הרבה מאוד מהם, FIFO ו-LIFO זה הכי מפורסמים, First In, First Out, יש גם כאלה יותר מתוחכמים כמו Priority Queue, ויש גם כל מיני יותר מוזרים כמו משהו שנקרא Israeli Queue, שזה בעצם אומר שאם אני יוצא מהתור אני מביא את החברים שלי, זה אפילו שימושי לכל מיני דברים, אבל די ברור לא כל מיני זה Israeli Queue. וכמובן כמו שאמרתי קודם, ה-Latency זה ה-Wait Time plus ה-Service Time. ואחת ההנחות של המודל זה שה-Worker, כן, כל הזמן עובד באותו קצב, והקצב שלו לא מושפע בכלל מהתור, אוקיי? רוב המערכות שלנו, למעט מצבים של memory pressure או CPU pressure מאוד מאוד קשים, זה די נכון. אבל שתבינו שזו הנחה מקילה אפילו. עכשיו, המשוואה הבסיסית של קיומינג תיאורי זו זו, כן? זה מאיזשהו מודל שנקרא MM1, זאת אומרת, זה מודל שמדבר על Service Center בודד, יש גם מודלים יותר מתוחכמים למצבים אחרים, אני לא אכנס לזה כרגע. הלינק פה בצד זה משהו שנקרא Q Emulator, שזה פשוט מחשבון קיואינג דינמי, זאת אומרת, אתם יכולים לשחק בו עם הערכים ולראות איך זה משתנה, אני תכף אכנס עליו להראות לכם כמה דברים. אוקיי? מה שחשוב לראות פה זה שמכיוון שאנחנו בעצם, המשוואה הזו מדברת על היחס בין ה-latency לבין ה-utilization, כן? בין ה-wait time ו-utilization, אז קל לראות שכשה-utilization מתקרב לאחד, ה-latency אף לשמיים, מתחיל להתקרב לאינפיניטי. ובפרקטיקה מה שזה אומר זה שאם אנחנו רוצים quality of service נורמלי, אנחנו חייבים לשמור את ה-utilization נמוך. כמו שראינו בגרף, כנראה שאיפשהו באזור 70-60% זה בנצ'מרק טוב לדבר הזה, בפרקטיקה זה יותר תלוי במערכת, אבל אם אתם לא יודעים כלום על המערכת, אז 75% זה כנראה חוק אצבע די טוב. כן? מה שחשוב להבין מזה זה שאם אנחנו רוצים לשמור על latency נורמלי, אנחנו חייבים לרוץ ב-latency נמוך, אין ברירה אחרת, ב-capacity נמוך, אין ברירה אחרת, over-provision למערכת. אז למה זה קורה, כן? וזה מחזיר אותי לשאלה שאלתי קודם, למה שוורקר שרץ בקצב מסוים לא ימשיך לעבוד באותו קצב, לא משנה מה ה-utilization. אז הבעיה היא שה-arrival rate יש לו התפלגות, ולא כל הזמן בקשות מגיעות נגיד פעם ב-10 מיליסקנד, הלוואי, אלא בפועל פעם אחת זה מגיע אחרי 5 מיליסקנד, פעם אחת זה מגיע אחרי 50 מיליסקנד, פעם אחרת זה מגיע אחרי 100 מיליסקנד, ואז פתאום אחרי 1 מיליסקנד, ואז פתאום מגיעים 3 בקשות בבת אחת, וכו' וכו' וכו'. יש לנו תמיד איזושהי וריאציה סטטיסטית בקצב של ההגעה של הבקשות, ובפועל רוב הסרברים, לא עובדים נגיד 10 מיליסקנד או 200 מיליסקנד כל הזמן, אלא יש להם גם פלקצואציה בסרוויס טיים, כן? למה? כי יכול להיות שהדאטאבייס עכשיו ענה יותר לאט או יותר מהר, או שהבקשה הספציפית הזאת יש לה דאטה קצת אחר, אז הזמן פרוססינג שלה טיפה יותר גדול או טיפה יותר קצר וכו' וכו' וכו'. אז בפרקטיקה יש לנו וריאציה גם בסרוויס טיים, בסרוויס רייט וגם ב-arrival rate. וזה אומר שיש לנו בעיה. למה יש לנו בעיה? כי זה מצב של לוז-לוז. אם עכשיו מאיזושהי סיבה הסרוויס טיים היה יותר מהיר, או ה-arrival rate היה יותר ארוך, כן? אז עכשיו הסרוויס סנטר שלנו, ה-worker, יושב ולא עושה כלום, אין לו עבודה, הוא לא יכול לעשות שום דבר, ואי אפשר לחסוך את הזמן הזה לאחר כך. לעומת זאת, אם היה עומס, כל העומס הזה מצטבר בקיו, ואחר כך צריך לנקות אותו. מה שאומר שאנחנו יכולים רק להפסיד במצב הזה, וכל פעם שיש איזשהו דילי הכי קטנטן, בום, ישר מתחילים להצטבר בקשות בקיו, וזה קורה נורא נורא מהר. התוצאה של זה, זה שתורים, תמיד הם או מלאים, עורקים, וכמעט אי אפשר למצוא אותם במצב ביניים, כן? או לפחות מצב ביניים הוא לא יציב. ואחד התחביבים הדי הזויים שלי זה לשבת בבתי קפה ופשוט להסתכל על התור. מה שקורה זה שזה רק, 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 מגיע לקוח, פתאום הבחור בקופה מסתבך שם עם כרטיס אשראי או משהו, ובום, יש תור עכשיו של 20 אנשים. ככה ב-5 דקות. ממליץ בחום לעשות את זה. אז מה ההשלכות של זה? קודם כל, אסור, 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 אסור להשתמש בתורים שהם אינפינט, בתורים לא מוגבלים. למה? כי זה אומר שתקבלו, אם זה בתוך שרת, נגיד שג'אבה, אז אתם תקבלו memory pressure ו-out of memory errors, כל הדברים כאלה, וגם אם אתם לא נמצאים בשרת כזה, ואיכשהו יש לכם את כל הזיכרון, כל הדיסק ספייס להחזיק את התור הזה, אתם יכולים לקבל latency מאוד מאוד גבוה, פשוט בגלל שהתור יצטבר נורא מהר ויהיה צריך לפנות אותו. וזה גם מכניס סיכון למה שנקרא stale work. מה זה stale work? זה אומר מישהו שחיכה כל כך בזמן בקיו, שגם אם עכשיו תטפלו בבקשה, התשובה כבר לא רלוונטית. תזכרו, להכל יש time outים בחיים, וגם ליוזרים שלכם יש attention span. אם עכשיו הם שלחו בקשה לשרת, אז אחרי 3 שניות או 4 שניות כבר נמאס להם, הם סגרו את הדף, וזה שאתה תטפל בבקשה זה לא משנה שום דבר, וסתם גזבזת משאבים.
אז אם נחזור שנייה לנוסחה שלנו מקודם, קודם דיברנו על הזמן או הגודל של קיו, או כמה זמן, מה הגודל של קיו בעצם. עכשיו, אם אנחנו מתרגמים את זה למספרים בשניות, כן, או ל-average wait time, ה-average wait time הזה הוא יחסי לכמה service center הוא מהיר, כן, זאת אומרת זה הטאו פה, זה service time, ומה שזה אומר זה שכמה שהסרוויס יותר מהיר, ככה הפנלטי על קיואינג יהיה הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, אם תזכרו מה שאני ראיתי בגרף בהתחלה, זה היה באמפליפיקיישן באופן יחסי, זאת אומרת באחוזים. כשאנחנו מסתכלים על כמה זה יוצא מספרים אבסולוטיים, אז קחו דיסק מגנטי למשל, דיסק מגנטי מטפל בקשה בנגיד 10 מיליסקנד פחות או יותר, אז 200% אמפליפיקיישן זה אומר ששילמנו פנלטי של 10 מיליסקנד, אבל אם אנחנו עובדים עם SSD ושם זה 50 מיקרוסקנד, ריטיים, אז אנחנו גם מקבלים 200%, אבל 200% הזה הוא 50 מיקרוסקנד, כן? שזה פנלטי אחר לגמרי מבחינת זמנים. אחד מהם הוא אולי נסבל, השני הוא אולי לא נסבל, כן? מה זה אומר, רגע, שנייה, מה זה אומר בפרקטיקה? זה אומר שאנחנו צריכים בעצם לכוון את ה-utilization לפי כמה ה-service center מהיר. עכשיו תזכרו שגם ה-utilization עצמו יש לו פלקטואציות, הוא לא קבוע. יכול להיות שאתם תהיו על utilization של 70%, פתאום יגיע מלא מלא טראפיק, או שמאיזושהי סיבה הסרבר יעיט, ופתאום ה-utilization יעלה, יכול להיות באופן זמני, אבל הוא יעלה. ואם אנחנו מסתכלים על הגרף מקודם, אז כשאנחנו קופצים, נגיד 50% utilization ו-55% utilization, אז העלייה של בערך 10% ב-latency amplification, זה לא כזה הרבה. אבל אם אנחנו ב-90% utilization, 10% מביאה אותי מ-90% ל-99%, שזה כבר מביא אותי להכפלה של פי 10 ב-amplification. זאת אומרת, אם הייתי קודם על amplification של נגיד 100, זה עכשיו אומר amplification של 1000, כן? שזה אפקטיבית אומר outage, איך שלא תסתכלו על זה. אז מה שזה אומר זה שקשה מאוד לרוץ ב-utilization מאוד גבוה, קשה מאוד להריץ מערכות קרוב לקצה שלהם, כן? וכשאנחנו מדברים על פיק לואוד, אם זה יומי או כל דבר כזה, צריך להיות ממש ממש זהירים, אוקיי? ואם יש לנו לואוד שהוא משתנה באופן מאוד מהיר או מאוד קיצוני, אז אין לנו ברירה אלא לחסום אותו, בין אם זה על ידי לואוד שדינג או כל מיני טכניקות אחרות, אנחנו תכף נדבר על זה, בסדר? עכשיו אני רוצה לדבר על נוסחת קינגמן, או יותר נכון, ההשפעה של וריאשן על כל הדבר הזה. אז אם תזכרו, כל הסיפור הזה נובע מווריאציה, אבל בכל הנוסחות שראיתי, הווריאציה לא הייתה פרמטר בכלל. זה בגלל שהמודל הזה של MMC זה מודל פשוט שמניח איזשהם התפלגויות סטנדרטיות, כן? אז הווריאציה שלהם ידועה. תנו לי רגע לפתוח את קיומולייטור, ואפשר לראות את זה הרבה יותר טוב שם. אז אתם רואים את זה אגב? כן, לא, חתול? משהו? אוי, מגניב. אוקיי, אז זה קיומולייטור, ופשוט הקטע פה זה שאני יכול להזיז את הפרמטרים ולשנות אותם ואתם תראו את זה משתנה את הגרף, בסדר? ובשביל הבייסליין יש לנו את הקו הכחול הזה, הקו הכחול הזה זה קינגמן, כן? והקווים האלה זה המודל MM1, כן? למה מודל MM1? כדי שיהיה לכם השוואה להתפלגויות סטנדרטיות ואיך זה נראה בהשוואה. כן? עכשיו, הדבר הזה פה, זה הבר של הווריאציה הסטטיסטית של הסרוויס סנטר וזה של ה-arrival rate, כן? אנחנו עכשיו נשחק עם זה ונראה מה קורה. אז אם אני מוריד את הווריאציה, אתם רואים שה-latency curve משתפר, זאת אומרת, לוקח יותר זמן לפני שמתחיל לעלות בצורה קיצונית. לעומת זאת, אם אני מעלה אותו, כן? הוא מתחיל להיות יותר ויותר גרוע, באיזשהו שלב הוא גם עובר את ה-NM1, והולך ונהיה עוד יותר גרוע, זאת אומרת, כשהווריאציה הסטטיסטית כבר פה, אז אפילו בנגיד 70% אתם כבר תקבלו אפליפיקיישן של פי 14 דרך, כן, שזה המון, בסדר? ואותו דבר גם עם הווריאציה של הסרבר, כן? כמו שאתם רואים, זה בערך אותו דבר. אני אוריד את שניהם למינימום, או איזה משהו סביר, כן? אתם תראו שאם אני אשפר את הווריאציה של הסרבר, העקומה תשתפר, ואם אני אפחות על יותר גרוע, כן, העקומה תהיה יותר גרוע. וכמובן, לסרוויס רייט יש השפעה על זה, כן? כמה שאני בסרוויס רייט יותר מהיר, כן? זאת אומרת, כמה שהסרבר שלי יותר מהיר, ככה העקומה הזו הופכת להיות יותר ויותר טובה, כמו שאמרתי קודם, כן? לא משנה כרגע אם זה קינגמן או לא. אוקיי, אז בפרקטיקה מה שזה אומר, כן, שכמה שהווריאציה הסטטיסטית שלנו
יותר גבוהה, ככה אנחנו חייבים לרוץ ביותר utilization יותר נמוך. שימו לב שכל הגרפים שהצגתי עד עכשיו הציגו את ה-mean latency, כן? אנחנו אפילו לא דיברנו על מה קורה בפרסנטלז הגבוהים. הפרסנטלז הגבוהים יהיו גרועים הרבה הרבה יותר, הם מקבלים amplification הרבה יותר גבוה מאשר הממוצע אפילו, אז אם אכפת לכם מה-P99, כל ספור זה יהיה אפילו הרבה הרבה יותר גרוע מהדבר הזה. אז מה עושים בפרקטיקה, כן? בפרקטיקה, קודם כל, כמו שאמרתי קודם, load shedding או throttling, ההבדל בין load shedding ו-throttling, ו-throttling בעצם סופר rate, כן? בקשות לשנייה, וכל מה שאומר לזה הוא מעיף, ו-load shedding בעצם אומר, זה המספר הבקשות שיכולות להיכנס, או לחלון, בדרך כלל עושים איזה איזשהו queue, כן? וכל מה שלא נכנס ל-queue הזה, פשוט מעיפים אותו החוצה, כן? אבל זה בגדול עושה את אותו הדבר. והדבר שני זה שצריך לתכנן את ה-utilization של המערכות שלנו, כן? capacity planning. אנחנו מתכננים לאיזשהו over capacity, כמה שהסרוויס שלנו יותר איטי, תפוך העניין, תחשבו על מייקרו-סרוויסס, אז לא כל המייקרו-סרוויסס יהיו באותו utilization, אלה שיותר איטיים יהיו ב-over provisioning הרבה יותר גבוה, כן? וכמובן, אם אנחנו רוצים לשפר את ה-utilization, כי אנחנו רוצים לחסוך כסף, או כי אנחנו רוצים לשפר כל דבר אחר, או דרך שלנו להתמודד עם פיקים, כל דבר כזה, דרך הכי טובה לעשות את זה, זה להוריד את הווריאציה הסטטיסטית של הסרוויס. אנחנו לא כל כך יכולים לשלוט בווריאציה של ה-incoming load ברוב המקרים, בטח לא כשזה טראפיק מהאינטרנט, אבל אנחנו כן יכולים לטפל בווריאציה של הדאטאבייסים שלנו, לטפל בווריאציה של ה... של הסרברים שלנו וכל הדברים האלה. למשל, אם אנחנו מדברים על דאטאבייסים, כן, אז הזכרתי קודם שסילה הוא מאוד מאוד טוב ב-P99, אז זו דוגמה, כן? לקוחות שלנו שעברו מקסנדרה לסילה, כן? ומה שאתם רואים פה זה ה-P99 latency, וכמו שאתם רואים היה פה שיפור מטורף ב-P99. אוקיי? מה שזה אומר בפרקטיקה זה שהם היו צריכים להחזיק פחות application servers, זאת אומרת, הם חסכו בעצם לא רק בדאטאבייס, אלא בכל מה שלמעלה, ובין השאר גם ב-latency ללקוחות בגלל latency amplification, זאת אומרת אם שיפרתם את ה-latency בשכבה הכי תחתונה זה משתפר עד למעלה, כן? עכשיו, מקרה שאנחנו לא יכולים לטפל בווריאציה הסטטיסטית כמו למשל שיפורים בדאטאבייס, אז אין לנו ברירה אלא להוריד את ה-utilization, אוי? שיפור טייפו, טוב לראות. וזה מביא אותי לדבר על back pressure. מה זה back pressure? אז הרבה פעמים המערכות שלנו בנויות בסטאק של רכיבים, כן? אפשר לקרוא לזה queue network, זאת אומרת queue עם service center שמחובר ל-queue, שמחובר ל-service center, זה יכול להיות microservices, זה יכול להיות load balancer ו-application server ו-database ו-disk וכו' וכו' וכו', אבל מה שקורה בפרקטיקה זה שלחלק החיצוני שמקבל load מהיוזרים אין שום דרך לדעת שלמטה נוצר backlog גדול, זאת אומרת שנוצר queue שמתחיל להתמלא ולהתמלא ולהתמלא, אז הוא ממשיך לשלוח טראפיק, כי הוא לא יודע שה-queue למטה מתחיל להתמלא, ובסופו של דבר מה שזה מייצר זה latency גבוה ו-outages, אוקיי? אז מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו בעצם רוצים להביא על הרכיב הכי חיצוני, ה-load balancer או ה-API gateway או מה שזה לא יהיה, שיפסיק לקבל בקשות ויתחיל לדחות את ה-load, שיעשה throttling או load shedding או כל דבר כזה. והדרך להודיע על זה נקראת back pressure. בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו מפעילים אחורה, לכן זה נקרא back pressure, לחץ ואומרים לו, אני עמוס. עכשיו, אחת השיטות הכי נפוצות לעשות את זה באמצעות תשובות לבקשות, כן? במקום להגיד תשובה שהיא, אוקיי, טיפלתי, אני עונה תשובה שאומרת, לא יכול לטפל בזה, עסוק מדי, כן? אז בהרבה מאוד פרוטוקולים יש כבר את הדבר הזה, למשל, 503 ב-HTTP זה בדיוק מה שהוא אומר, כן? ואז הלקוח אמור לדעת לטפל בזה בצורה הולמת. אופציות אחרות זה בלוקינג, כל מה שהוא בלוקינג בעצם יוצר back pressure by default, כי הוא תוקע את מה שמאחוריו, שתוקע את מה שמאחוריו בתורו, וזה כמו אבני דומינו עד שמי שבקצה נתקע ועושה עם זה משהו מועיל, כן? ואותו דבר גם כשאנחנו מתעסקים עם blocking queues בג'אבה למשל, אז זה עושה אותו דבר, ברגע שהקיו התמלא, הוא פשוט בולק או תוקע את מי שמאחוריו וכל העסק הזה קורה אותו דבר. TCP back pressure אותו דבר, אתם כבר מבינים את הרעיון, זה נמצא בהרבה פרוטוקולים. אז בקוד שהוא בלוקינג זה די פשוט, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לדאוג שיהיה לכם פרד אחד, או שאם יש לכם משהו שעובד עם פרד פולס, אז שיהיה להם בלוקינג קליינט, בלוקינג קיו באמצע, כן? ואז יש לכם ברייק פרשר בלי להתאמץ בכלל. כשאנחנו מדברים על קריאות רשת, או לצורך העניין דברים שהם סיכרונים, שם אין ברייק פרשר בדיפולט, וצריך להכניס איזשהו מכניזם של ברייק פרשר בעצמנו, באופן
נקרא לזה אחר, כן? למשל, reactive streams זה אחד הדברים שעושים את זה. הרבה פעמים רואים את הבעיות האלה כשאנחנו מתעסקים בדברים כמו קפקא, כי שוב גם שם אין פק פרשר, ואין שום דבר שמונע הפרודוסר להיות יותר מהיר מהקונסומר, כן? זאת אומרת, אם הפרודוסר יהיה יותר מהיר מהקונסומר, יתחיל להצטבר backlog שלמעשה ילך ויגדל ויגדל ויגדל, ובסופו של דבר גם יגרום ללייטנסי מאוד גבוה, אבל גם כנראה יפיל לכם את קפקא באיזשהו שלב, כי הדיסקים ייגמרו והזיכרון ייגמר וכו' וכו' וכו'. אז כמובן שהפתרון לזה יהיה להוסיף קונסומרים, כן, באיזשהו שלב, אבל עד שתעשו את זה ותרדו לאחוז אוטיליזיישן מספיק נמוך, אתם תהיו בבעיה, אוקיי? או back pressure, אם אתם לא רוצים להוסיף קונסומרים עד אין קץ, אז בעצם איכשהו לבנות מנגנון של back pressure, למשל עם reactive streams, שיגיד לפרודוסר להפסיק לקבל בקשות או להעיט את הקצב שבו הוא מייצר דאטה. עכשיו, ברגע שעשינו back pressure והגענו עד לקצה למי שמקבל בקשות מהלקוחות או מייצר את הלוד, אז אנחנו יכולים לעשות load shedding, כן? מה זה load shedding? זה בעצם איזשהו trade-off בין latency, כן? תזכרו, utilization מתורגם ל-latency גבוה, לבין אירורים. אחת הבעיות של הרבה מאוד מהנדסים שהם לא רוצים להחזיר אירורים, הם רוצים לטפל בבקשה בכל מחיר, שזה נורא נחמד כשאתה מדבר על בקשה בודדת, אבל כשאתה מסתכל על מערכת שלמה, זה אומר שאתה הולך לדפוק את ה-latency שלך. אז יש לנו פה איזושהי בחירה לא נעימה, אבל שחייבים לעשות אותה, בין להחזיר אירורים ללקוחות, לדחות טראפיק למעשה, לבין שה-latency יעלה ויעלה ויעלה. איך עושים את זה? בפועל, הדרך הפשוטה זה לתקוע קיו, אוקיי? סרג' קיו קוראים לזה הרבה פעמים, יש לזה כל משמות, והקיו הזה הוא בגודל, נקרא לזה, קבוע, כן? מה שמשנה זה שהקיו הזה הוא פינית ולא גדול כל כך בדרך כלל, וכל מה שלא נכנס לקיו, אנחנו דוחים אותו החוצה. הדרך השנייה שדיברתי עליה היא פרוטלינג, שזה פשוט להגיד, אוקיי, יש לי קאונטר, שסופר כמה בקשות קיבלתי בחלון זמן, זה יותר זול מבחינת זיכרון, כן, אבל מתנהג קצת פחות יפה מבחינת הלוד על מערכת, וכל מה שיוצא, שברגע שהקאונטר הזה הגיע לערך קבוע מראש, אנחנו נתחיל להעיף בקשות מהמערכת. ומה אנחנו עושים בבקשות שאנחנו מעיפים? יש לנו שתי אופציות. אופציה ראשונה זה להחזיר אירורים, בין אם האירור הזה הוא 503 או איזשהו אירור אחר, או אופציה שנייה זה לשלוח את זה לאיזשהו פולבק סרוויס שיכול להיות שיכול לטפל בבקשות האלה בצורה יותר זולה. למשל, אם אתם טאבולה, אז תמיד יש לכם את האופציה לתת תוצאות, המלצות פחות טובות, שהן עדיין המלצות שמועילות ללקוח באיזושהי רמה, הן פחות, פחות טובות ויותר זולות לצורך העניין, כן? כן. שמתי פה לינק לאיך פייסבוק עושים את זה עם ליפו-קיו, ומה שנחמד בליפו-קיו זה שאתה מעיף את הבקשות שיש להן את הסיכוי הכי נמוך להיות מטופלות, כי הן כבר די ישנות, כן? אז אם משום זה מעניין אותו, אתם יכולים להסתכל בלינק הזה אחר כך. טוב, בואו נדבר על חוק ליטל. אז חוק ליטל, הראיתי אותו מקודם, זה בעצם אומר שמספר הלקוחות בתוך מערכת שווה לממוצע, כמובן, כן? שווה לממוצע של ה-arrival rate, כן? כמה לקוחות יחסים למערכת, כפול ה-latency הממוצע של המערכת. עכשיו, הכוח של החוק הזה זה שהוא אוניברסלי, הוא מחזיק לכל ההתפלגויות בעולם, זה גם, זה הכוח שלו, וזו גם הסיבה שהיה כל כך קשה להוכיח אותו סטטיסטית, למרות שהוא בעצם נראה נורא אינטואיטיבי. עכשיו, החוק הזה תופס למה שנקרא מערכות יציבות, אני לא אכנס להגדרה מתמטית של מה זה אומר יציב, אבל בגדול, אם נקרא לזה, המערכת שלכם לא משתנה יותר מדי מהר, אז זה כנראה בסדר. ומה שמעניין פה זה שהחוק הזה, בגלל שהוא אוניברסלי, הוא תופס לא רק למערכת עצמה, אלא גם לכל התת מערכות שלה. מה שאומר שאנחנו יכולים לחלק את המערכות שלנו לאזורים, ולחשב חוק ליטל לכל אזור בנפרד, ואז לעשות השוואות, כן? ותזכרו שהרבה פעמים, אם אנחנו נגיד מסתכלים על מערכת שהיא נגיד מורכבת מכמה סרוויסים שמעבירים טראפיק ביניהם, נגיד load balancer ואפליקיישן סרבר, אז ה-throughput, כן, או ה-arrival rate אמור להיות זהה ביניהם בתכלס, כן? זה כי אם לא, או לפחות יותר נכון, ה-throughput פלוס ה-reject, כן, האירורים אמור להיות, הסכום הזה אמור להיות זה, כן? כי אם לא, אז טראפיק הולך לאיבוד איכשהו, כן? וזה מאוד מוזר. ואז בעצם מספיק שיש לנו מדידה של throughput ממקום אחד, וה-latency זה ביניהם, ואנחנו יכולים להתחיל לחשב מזה דברים מאוד מאוד מעניינים. אז איך משתמשים בדבר הזה? אז קודם כל זה מאפשר לנו לענות על כל מיני שאלות שכמעט בלתי אפשרי לענות עליהן בלי זה, כן? הרבה פעמים, תזכרו, אמרנו קודם שחלק גדול מה-queues הם implicit, כן? אז אין שום דרך לקבל מוניטורינג טוב על כמה לקוחות מחכים ב-queue הזה. אז מה עושים? לוקחים את חוק ליטל, אומרים אוקיי, אני יודע מה ה-throughput או מה ה-arrival rate יותר נכון, אני יודע מה ה-latency, בום, אני יודע עכשיו לחשב בממוצע כמה בקשות יש לי ב-queue הזה.
עוד שימוש מאוד נפוץ זה לעשות וריפיקיישן ל-load tests ול-benchmarking. אוקיי? אחד הדברים שלא כל כך הזכרתי ואולי הייתי צריך, וכל מה שאני הראיתי פה עכשיו זה נכון למה שנקרא ל-open systems, סליחה. ויש מודלים מתמטיים דומים אבל קצת שונים למה שנקרא closed systems, וclosed systems ו-open systems יש להם latency טיפה שונה, כן? למעשה closed systems יש להם latency הרבה הרבה יותר טוב. עכשיו בהם load testing tools, שload testing tools הם closed systems, והם עושים סימולציה ל-open system, והסימולציה הזו בכל מקרים נשברת, ואז אתם מקבלים latency הרבה הרבה יותר טוב מהתוצאות של הלואו טסט ממה שיהיה לכם בפועל או מה שבפועל כאילו קרה. אוקיי? אז איך יודעים שזה המצב? הולכים ומחשבים את חוק ליטל משני צדדים, מהצד של המוניטורינג של המערכת ומהצד של התוצאות שהלואו ג'נרייטור הראה לכם, ובודקים אם זה תואם, כי זה צריך להיות תואם, כי חוק ליטל אמור להיות להתקיים בכל המצבים ובכל תנאים. ומה שרואים הרבה פעמים זה שהוא לא מתקיים, לפעמים אפילו מהתוצאות של הלואו ג'נרייטור עצמו. אני אישית תפסתי באגים בכמה וכמה לואו ג'נרייטורס עם הדבר הזה, אבל אם אתם רוצים באמת להיכנס לעומק של הדברים, אני ממליץ לכם בחום על ההרצאה של גיל טנא שנקראת How Not to Measure Latency, זה מסוג ההרצאות שיגרמו לסערות שלכם סמור, כמו שאומרים, או לקרוא את הלינק הזה פה ששמתי, Benchmarking Blunders and Think That Go Bump in the Night, גם מסוג המאמרים שדי גורמים לסערות שלכם סמור. נורא מעניין. עוד אחד מהשימושים שאפשר לעשות עם זה, זה לחשב latency כשאין לנו דרך למדוד. מתי זה קורה? אז תחשבו למשל על לקוחות קצה, כן? אין לי שום דרך היום למדוד מה ה-latency של לקוח עולה. למה? כי למרות שבראוזרים מספקים נתונים, הם לא אומרים לי למשל כמה רדירקטים הבן אדם עבר בדרך, ומה ה-DNS, וכמה זמן הוא חיכה ל-DNS, והרבה פעמים אין לי גם את הטלמטריה הזאת, כי לא תמיד זה בראוזר, או שלא תמיד הבראוזר הוא אינסטרומנטד. אז איך אני יודע מה ה-latency של לקוחות שחולים? זו תשובה שאני לא יכול. לפחות לא לפי אחוזונים, אני כן יכול לקבל את הממוצע של ה-latency שלהם, על ידי זה שיש לי שני דברים, אני יודע מה ה-arrival rate, כי אני מודד אותו ב-load balancer שלי, ואני יודע מה ה-concurrency, כי אני מודד אותו גם כן, אני מודד כמה לקוחות שיש לי בתוך המערכת, בום, עכשיו אני יכול לחשב מה ה-latency של הלקוחות חווים, כן? ותזכרו שזה גם network latency וכל הדברים כאלה. אז בעצם זה חלק מהכוח של החוק הזה, הוא מאפשר לנו לחשב כל מיני דברים שלא היה אפשר לחשב בשום דרך אחרת. הזכרתי קודם את אחד השימושים האחרים שלו, שזה לחתוך את המערכת לחתיכות, ולחשב את החוק הזה בנפרד לכל חלק, ואז אם תזכרו את השאלה הראשונה, כן, כמה לקוחות הם נמצאים בתוך מערכת, אז אם יש לי מערכת והחלקים שלה, אני יכול לקחת את המערכת, לראות, נגיד היו בתוך המערכת 1,000 לקוחות, ובתת מערכת היה 500, אז אני יודע שבין המערכת לבין התת מערכת, כן, יש לי 500 לקוחות שתקועים איפשהו, ואז אפשר ללכת לדבק את זה ולהבין איפה הם תקועים. טוב, זה שאמרתי קודם על closed systems ו-open systems, אני לא אדבר על זה יותר מדי כי חוסר זמן. בואו נעבור לדבר על use case מאוד מעניין לחוק ליטל, בניתוח מערכות דווקא ולא בלקחת נתונים של מוניטור. אז יש לנו load balancer, רוב ה-load balancerים היום עובדים באלגוריתם שנקרא list connections, הסיבה שהם עובדים ב-list connections זה כי זה נותן לך utilization, נותן חלוקה יותר טובה של עומס על השרתים, בסדר? ואם אנחנו עכשיו ננסה לנתח למערכת הזאת בחוק ליטל, אז אם ה-load balancer מנסה שכל שרת יהיה לו אותו מספר connections, הוא מנסה בעצם לאזן את ה-clients in the system של כל אחד מהשרתים, כן? אז מזה אפשר להציב את זה במשוואה, ואז אנחנו מקבלים את זה שלמדה 2, זאת אומרת ה-latency של שרת א' צריך להיות שווה ליחס בין ה-throughput של שרת מספר 2, אמור להיות שווה ליחס בין ה-latencies כפול ה-throughput של שרת מספר 1, כן? וזה אומר שאם נחשב שלנו תקלה באחד השרתים, ואחד השרתים התחיל להחזיר אירורים נורא נורא מהר, כי נגיד הוא לא מצליח להתחבר לדאטאבייסים, וה-latency שלו פתאום ירד פי 100, אוקיי? זה אומר שהיחס הזה בין ה-latency הוא 100, וזה אומר שעכשיו שרת מספר 1 שיש פה תקלה, שרת מספר 2 שיש פה תקלה, יקבל עכשיו פי 100 טראפיק מכל אחד מהשרתים האחרים שאין בו תקלה, אוקיי? מה שאומר בפרקטיקה, ששרת אחד שנפל, יכול פתאום לגרום לזה שהמערכת שלכם תראה 90 או 95 או 99 אחוז אירורים. אוקיי? עכשיו זה קצת מפתיע אנשים, איך יכול להיות ששרת אחד שנופל בקלאסטר של 100 מכונות, יכול להביא את המערכת שלי ל-90 ומשהו אחוז אירורים? כן? כי הרי תיאורטית אנחנו מחזיקים שרתים, בשביל שדברים כאלה לא יקרו, כדי שאם ששרת אחד ייפול,
כן? אז כל הקלאסטרים שתפקד עם, עם אירור, אירורית זניח, כן? שרת אחד שנפל אמור להיות מתורגם לאחוז אחד של אירורית, okay? וזה קורה בדיוק בגלל חוק ליטל וההתנהגות הזאת של, של list connections, כן? כן, זה עדיין יהיה את אותו כמות קונקשני כמו כל השרתים האחרים, אבל הפרופוט יעלה הרבה הרבה יותר מהר בגלל שהליטנסי הרבה יותר נמוך, okay? אז איך מתגוננים בזה בפועל? יש כמה שיטות. דרך אחת זה פשוט להרוג את השרת הזה כמה שאתה אומר לזהות שהוא מחזיר אורים מהיר מדי ולהרוג אותו. שתיים זה לוד בלנסרים שיודעים לזהות אירור ריספונס, וזו אחת הסיבות למה יש לנו התנהגות שונה לאירורים כמו 400 ו-400 למיניהם, ל-500 ביניהם. הבעיה שלפעמים מתכנתים לא מחזירים את האירור קוד הנכון, זה בעיה ראשונה, ובית שלא בכל הפרוטוקולים יש הפרדה יפה כזאת, זה בעיה שנייה. ועוד אופציה זה להשתמש באלגוריתם אחר שפחות רגיש לזה, כמו רנדום, או להגביל את כמות, להגביל את הפרופוט ולעשות פרוטלינג בלוד בלנסר, ולהגיד, אוקיי, שרתים לא יכולים לקבל יותר מפרופוט של נגיד 1,000 בקשות לשנייה, גם במקרה שיש להם, שהם פתאום נהיים יותר מהירים, כן? יש את האופציה הזו בהרבה מאוד מלוד בלנסר. סבבה. זה הזמן להתחיל לדבר על סיסטם דיזיין וכל מה שקשור לפרדים. אז זה בגדול איך נראה threaded server, זו ארכיטקטורה הבסיסית של כל threaded server בעולם, כן? יש איזשהו סוקט, והסוקט הזה מקבל בקשות מלקוחות, או מלוד בלנסר, או מה שזה לא יהיה, ותנחשו מה יש לסוקט הזה, כן? יש לו queue, ה-queue הזה מנוהל בקרנל, הוא נקרא backlog queue או listen queue, והוא בדרך כלל מאוד קטן, בדיפולט הוא איזה 128 בקשות, ואז יש איזשהו thread, acceptor או selector בדרך כלל קוראים לו, שעושה acceptor socket הזה, מוצאים ממנו בקשה, ודוחף אותו לאיזשהו queue אחר ב-user space, וה-queue הזה, ה-threadים שעושים את העבודה, worker threads, הם מוצאים את הבקשות מה-thread הזה, ומטפלים בהם, וכך כל עסק הזה עובד. כן, יש לנו איזשהו thread pool שמוציא את הבקשות מה-queue. אוקיי? אז עכשיו אנחנו יכולים לנתח את כל הדבר הזה באמצעות queue theory. אז, מה קורה כשיש לנו יותר מדי פרדים, כן? אז כמובן, תהיה לנו בעיה. למה תהיה לנו בעיה? כי למערכת הפעלה יש קיו, גם כן, אוקיי? זאת אומרת, בסך הכל העברנו את האומס מהקיו של הווב סרבר לקיו של מערכת הפעלה, ותזכרו שגם כל פרד לוקח זיכרון, לוקח פייל דסקריפטור, זה כל מיני משאבים כאלה, אז מתישהו זה ייגמר, אוקיי? וגם יש לנו כל מיני משאבים משותפים, כמו למשל דאטאבייס קונקשן פול וכל מיני דברים כאלה. התוצאה של הדבר הזה זה יהיה quality of service מאוד מאוד גרוע, כי או שהספרדים יחכו ל-CPU, או שיהיה לנו GC storms, כי גם עלינו זיכרון, כי השתמשנו יותר בזיכרון. בכל מקרה ההתנהגות היא מאוד מאוד לא טובה, ומה שיותר גרוע יהיה לנו מה שקרה ungraceful degradation. ברגע שיגיע טיפה לוד, השרתים יתחילו להתנהג בצורה מאוד מאוד גרועה. תזכרו, הכל בסדר כשיש מעט מאוד פרדים עובדים, כי אז הם לא יחכו על הפרדים, על ה-Q של המערכת הפעלה, אבל ברגע שיהיה קצת לוד, בום, כל העסק הזה יתחיל לעבוד נורא לאט ויתחיל להתקע, וראיתי המון המון מערכות שבעצם ההתנהגות שלהם הייתה לא יציבה ולא יודעת להתמודד עם לוד טוב, כי היה להם, כי הם פגעו יותר מדי פרדים. והרציונל שלהם היה, אנחנו לא רוצים שיהיה latency גבוה ויחכו הרבה מאוד בקשות ב-Q, אוקיי? עכשיו, מה קורה שאתם לנו מספר לא מספיק גדול של פרדים בצד השני? אז כמובן הקיו יתחיל להתמלא, מה שאומר high latency, אוקיי? אנחנו לא נצליח להגיע לניצולת גבוהה של ה-CPU, כי לא יהיה לנו מספיק CPU פרדים במצב של running, אוקיי? ואז לא נוכל לעשות סטורציה ל-CPU. והתוצר שזה תהיה, כמו שאמרתי קודם, latency מאוד מאוד גבוה, אבל לא פחות גרוע מזה, ניצול גרוע מאוד של המשאבים של השרת, בין אם זה זיכרון ובין אם זה CPU, רוב הזמן הם יעמדו ולא יעשו כלום, כן? עכשיו, תזכרו שאם אנחנו מסתכלים על כל הסיפור הזה בתור queuing network, אז כמו שהזכרתי קודם, כמה שהמשאב יותר איטי, ככה שהוא צריך להיות ב-utilization יותר נמוך. אוקיי? וכמה שיותר מהיר, ככה אפשר לתת לו utilization יותר גבוה. עכשיו, CPU זה אחד הדברים היותר מהירים במערכת שלנו, לכן תיאורטית לפחות אנחנו אמורים להיות מסוגלים להריץ אותו ב-utilization גבוה. אז כשאנחנו מדברים על אופטימיזציה של concurrency, כן? כי אמרתי threading, אבל זה נכון בעצם concurrency כלשהו, לא משנה אם זה concurrency בטסקים, סיכרונים או בספארק או whatever, מה אנחנו רוצים לעשות בעצם? איך אנחנו עושים את האופטימיזציה? יש לנו פה איזושהי בחירה בין, איזשהו trade-off בין utilization או capacity לבין latency, כן? אי אפשר, חוץ ממקרה אחד מאוד מאוד ספציפי שבו אני מדבר, שאני מדבר עליו תכף, לעשות אופטימיזציה של שני הדברים האלה בבת אחת. צריך לבחור אם אנחנו עושים אופטימיזציה ל-throughput או ל-capacity או ל-latency, זה די או זה או זה. אז מה אנחנו עושים כשאנחנו רוצים לעשות אופטימיזציה ל-latency?
נורא נורא פשוט, תזכרו, קיוים ריקים שווה low latency, אז מה אנחנו רוצים לעשות? לשמור על הקיו כמה שיותר ריק, אוקיי? איך אנחנו עושים את זה? Back pressure או blocking, כן, בצורה מאוד אגרסיבית, כדי שלא ייווצר קיו מאוד ארוך, וכמובן להגדיל את הקיו הזה, אם זה קיו בזיכרון, אז פשוט להקצות קיו מאוד מאוד קטן, ו-over provisioning, כן? תזכרו, אם אנחנו רוצים לצ נמוך, אנחנו חייבים over provisioning, ואפשר אפילו לחשב את זה באמצעות הגרפים שראיתי קודם. אם אנחנו לעומת זאת רוצים לעשות אופטימיזציה למקסימום throughput או מקסימום capacity, כן? מה שזה אומר זה שאנחנו רוצים שהservice center לעולם לא יחכה לעבודה. זאת אומרת שלא יהיה מצב שבו service center ניגש לקיו ואין שם עובדה בשבילו. זה אומר שאנחנו רוצים שהקיוים יהיו מלאים כל הזמן, שזה בניגוד למה שאמרנו קודם, כן? לאופטימיזציה latency. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים קיוים גדולים מאוד כדי שתמיד יהיה בהם buffer, נקרא לזה, בפרובביליטי מאוד גבוה, אוקיי? וכמובן ההשלכה של זה זה שיהיה לנו latency מאוד גבוה גם כן, אבל אם אנחנו עובדים בבאץ' סיסטם כמו הדוק, ספארק, דברים כאלה, אז בדרך כלל לא אכפת לנו מה-latency, יותר אכפת לנו מנוצרת מיטבית של המשאבים, אוקיי? ובול פארק לכמה הגודל של הקיו צריך, זה הוא צריך להיות הרבה יותר גדול מהקונקורנסי. זאת אומרת, אם יש לי 4 ווקרס, הגודל של הקיו יהיה איפשהו באזור ה-40, כן? בסדר גודל. יש לנו 400 ווקרים, 4,000, you get the point. למה בסדר גודל ב-10? כי אני כל כך חשב יותר מזה, אבל אם אתם רוצים ממש חשב את זה, אז הולכים פשוט חזרה לגרף של הקיוינג תיאורי ורואים בדיוק איפה אתם רוצים לשים את הקו, כן? וזה מביא אותי למשוואה הזאת של איך מחשבים כמה פרדים אנחנו רוצים לצורך העניין בווב סרבר, כן? אז תכלס זה די פשוט, בסדר? אנחנו אומרים כמה קורים יש לנו, מה האחוז יוטיליזיישן שאנחנו רוצים, ותזכרו, האחוז יוטיליזיישן הזה קשור גם ל-queuing latency שאנחנו רוצים, אבל גם לזה שיש לנו עוד תהליכים שרוצים בדרך כלל במכוניים, בין אם זה garbage collection או תהליכים של הקרנל או כל דבר כזה, וגם אם צריך שנקצה להם קצת CPU, אוקיי? ואז אחד פלוס היחס בין ה-wait time לבין ה-CPU time, כן? wait time זה יכול להיות disk IO, זה יכול להיות network time, זה יכול להיות כל מיני דברים כאלה, בפרדים זה פשוט כל זמן שהפרד נמצא ב-blocking state ולא עובד, כן? אם אנחנו מדברים על מערכת הסינכרונית, אז זה בעצם הזמן שבו הטאסק הזה ישן, כן? חוץ מזה אין שום הבדל במסחר. וזה כמובן מניח שה-CPU זה המשאב המקביל, כן? זאת אומרת, אם המשאב המקביל הוא זיכרון, צריך לחשב את זה בנפרד ולקחת את המינימום מכל המשאבים שיש לנו, כן? ובדרך כלל אנחנו מחשבים את זה לפי המקסימום לואוד, כי אנחנו עושים capacity planning תמיד למקסימום, בתוך שרת קצת, כי קשה לשנות את הגודל של השרת ב-runtime, אפשר מקסימום אולי לשנות את מספר השרתים, לכן אנחנו תמיד מחשבים את המקסימום לואוד שאנחנו רוצים לעבוד בו. אוקיי? וכמובן נשאלת השאלה המעניינת של איך אנחנו משיגים את המספרים האלה, אנחנו תכף נדבר על זה. אחת הבעיות הגדולות היא מה אנחנו עושים כשאנחנו רוצים על איזשהו גריד, בין אם גריד הזה הוא קוברנטס, או בין אם גריד הזה הוא פעם זה היה מזוס ויארן, כל מיני דברים כאלה, זה לא כל כך משנה. בסופו של דבר, אם אנחנו רוצים באיזשהו גריד, אז אנחנו לא באמת יודעים כמה דברים רצים על אותו קור, אלא אם כן אנחנו עושים כל מיני פינינג או דברים כאלה, ואז החישוב הזה נעשה הרבה הרבה יותר קשה. אלה החיים, זה המחיר של לעבוד בגרידים, כן? אז איך אנחנו משיגים את המספרים האלה לנוסחה? אז יש לנו לוגים, בלוגים בדרך כלל רשום ה-overall transaction time, אם זה web server, כן? או job time, או כל מיני דברים כאלה במערכות אחרות, ותזכרו שה-transaction time זה פשוט ה-CPU time פלוס ה-wait time, כן? זה סך הכל של שניהם. ואת ה-CPU time בדרך כלל אפשר לחלץ, מלמדוד את ה-CPU time הטוטלי, זאת אומרת, אין לנו בדרך כלל במערכות accounting per transaction של כמה CPU בזבזנו, ברוב המערכות, ולכן מה שאפשר לעשות, אם אתם יכולים לעשות profiling פשוט, זה לקחת את הסך הכל CPU time, כן, שזה נורא נורא קל להוציא משרתים פשוט על ידי המוניטורים הבסיסי שלהם, לחלק את זה ב-requesting per second, כן, throughput, וזה נותן לנו את הממוצע פחות או יותר של CPU time. Okay. ואז מזה כבר יש לנו את כל הנתונים שאנחנו רוצים, תזכרו, utilization אמרנו, זה פרמטר שאנחנו עושים לו tuning, ball park, כן, איפשהו בין 5-0.7 בשרתי web, אבל כמו שאמרתי קודם, זה גם קשור ל-queuing שאנחנו רוצים, וכמובן להתחשב בכל ה-resource limits האחרים. זה פחות או יותר.
בסילה, מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים חלק מהדברים האלה באופן אוטומטי. אחד הדברים שלא לא אמרתי לגבי סילה, ואולי הייתי צריך, זה שאנחנו קוראים לסילה The Boring Database. למעשה, ההרצאה הקודמת שהייתה לפני הייתה הרצאה נהדרת, אבל אם הם היו משתמשים בסילה, הייתה כנראה קצרה בחצי, בגלל שלא היה את כל הבעיות האלה בסילה, כי חוץ מזה שסילה הרבה יותר מהיר ונותן latency הרבה יותר טוב, וגם לא נתקע כמו קסנדרה, אחד הדברים שהוא עושה, זה עושה לעצמו את הטיונינג. בדיוק כדי להימנע מהמצבים האלה של out of memory ושהפרמטרים של הקונפיגורציה לא מתאימים לדיסק וכל מיני דברים כאלה. אז מה אנחנו עושים כדי להימנע מקיונינג בדיסק? למעשה סילה מריץ בנצ'מרק אוטומטי על הדיסק, מגלה לבד באיזה קונקורנסי הדיסק תומך ומה הפרופוט של הדיסק, אוקיי, ומה הלייטנסי שלו, הוא בודק את כל הפרמטרים האלה, הוא פשוט מריץ סדרה של בנצ'מרקים, אחד אחרי השני, עד שהוא מוצא את הנקודה האופטימלית, ואז מקנפק את עצמו לנקודה האופטימלית כדי למנוע את ה-queuing latency ולא להיות ב-overload אף פעם. ובעצם בגלל שסילה יש לו scheduler משלו, IO scheduler משלו, הוא יכול לשלוט ב-arrival rate של הבקשות לדיסק, ולדאוג שאנחנו תמיד נהיה בפופוט שהוא אופטימלי מצד אחד, ומצד שני לעולם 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 לא נקבל latency גבוה מדי בגלל overload. Okay. וחלק מהבעיה זה שיש לנו המון המון סוגים של דיסקים בעולם, חלקם NVMe, SSD, מגנטיק וקלאודים שונים כאלה, ולכל אחד מהם יש נקודה אופטימלית אחרת של קונקורנציה. בסדר? אז זה בגדול ככה נראה גרף של דיסקפלורר, שזה אחד הכלים האוטומטיים שסילה פיתחו, אבי קיוויתי כתב את הכלי המקורי, וכמו שאתם רואים, פשוט מריץ סדרה של בנצ'מרקים, אוקיי? ומוצא את הנקודה שבה זה מתחיל לעוף לשמיים, ברגע שיש סטורציה לקונקורנציה. Okay? וברגע שאנחנו יודעים את המקודה הזאת, אז אפשר פשוט לקפק את הסרבר של סילה באופן אוטומטי, ולא צריך לשאול את היוזר אפילו מה קורה. אז זה מביא אותי ל-key takeaways, אוקיי? קודם כל, יש לנו הרבה מאוד כלים מתמטיים, גם לסיסטם אנליסיס, גם כדי למצוא בעיות פרפורמנס, כל הדברים כאלה, וחבל שאנשים לא מכירים אותם ולא משתמשים בהם. אני ממליץ בחום להיכנס קצת למתמטיקה הזו, היא לא מאוד מסובכת ויש בה הרבה מאוד value למדסים, זה דבר ראשון. דבר שני, capacity planning, כן? אני יודע שבעידן הקלאוד זה לא סקסי לדבר על זה, ובאופן תיאורטי אפשר פשוט להוסיף משאבים, בלה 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 בלה, כל זה נורא נורא נכון בתיאוריה. בפרקטיקה, כל משאב בודד יש לו capacity מוגבל, ואי אפשר לעשות שום דבר כמו auto-scaling לפני שהקופסאות, שמהם אתם עושים auto-scaling, מתנהגים בצורה יפה ולא קורסות, וה-latency לא מתחיל לעלות כאילו ולהשתולד, כן? כי auto-scaling זה מסוג הדברים שעובדים, רק עם הקוביות לגו שאנחנו עושים להם scaling, כן, הן יציבות, כן? אז בכל מקרה צריך לעשות את זה. פלוס שיש מערכות שאי אפשר לעשות להם auto-scaling. Back pressure, חייבים, חייבים, חייבים back pressure בכל המערכות, גם זה הסינכרוני, תמיד צריך לעשות back pressure, ואם אתם לא יודעים שיש לכם back pressure, אז כנראה שאין לכם, כדאי שתבדקו אותו. את זה ראיתי מלא מלא תקלות במערכות שפשוט נבעו מזה שלא היה back pressure כמו שצריך. והלקח האחרון, לשלוט בווריאציה, כן? צריך למדוד אותה, צריך לשלוט בה, וזה הדבר הכי טוב שאתם יכולים לעשות את המערכת, גם כדי לשפר את ה-utilization וה-performance שלה, אבל גם כדי למנוע תקלות. אני חושב ש בול פארק, אולי 95% מהתקלות פשוט מגיעות מווריאציה שיצאה משליטה. אז תודה רבה, ואם יש לכם שאלות, אז קודם כל תשאלו אותי עכשיו, אבל אני גם זמין אחר כך בטוויטר, היוזר שלי, הניק שלי, זה נוקנברג, אתם יכולים למצוא אותי גם בעוד הרבה מקומות אחרים, אז תרגישו חופשי. תודה וישי, אני אשלח שוב פעם את הלינק גם לבקשה של סשן. טוב, אז שאלות מהקהל כמו שאומרים. לא רואה שאלות יותר מדי.